חושף יותר מדי טוב, דברים. יאללה. אה, אה, טוב, מה אנחנו עושים היום? בגדול היום אנחנו נתעסק בעיקר עם פונקציות, גם צורות קריאה לפונקציה, פונקציות אנונימיות שמזמנות את עצמן, callback functions וכו' וכו' וכו'. רק שנייה, אני סוגר פה דלת. הנה. עכשיו, אחלה, מצוין, מי שלח לי בוואטסאפ קיבלתי. אה, עכשיו, למה אני אמרתי שזה אולי השיעור הכי חשוב? כי באמת, JavaScript כולה מושתתת על הדבר הזה שנקרא callback functions, ומי שזה לא ברור לו, לא באמת יכול להתקדם בג'אווה-סקריפט, מה לעשות? זה פוגש אותנו הכי הרבה בכל דבר. בסדר, אנחנו בדיוק בשיעור הקודם עצרנו במערכים, בסדר, מה שראינו פה. הסברנו, אני רק ככה מתקצר, הסברנו למה מערך הוא גם סוג של אובייקט, בעצם שהקיז של המערך זה האינדקסים, המפתחות. המפתחות זה המספרים, מיקום 1, מיקום 2, מיקום 3 וכן הלאה. הוכחנו את זה, הראינו איך אפשר ממש לשלוף עם דיסטרקשן של אובייקט מתוך מערך, ממיקום מסוים. מי שזה לא ברור לו, כדאי לצפות בהקלטה. בכל אופן, אנחנו היום מדברים על פונקציות. בסדר גמור. אז טוב, אז פונקציות ב-JavaScript הן אזרחים מסדר ראשון, בסדר? מה שקוראים לזה First Class Citizen. כלומר, הן אובייקטים שניתן להקצות למשתנים, בסדר? להעביר כארגומנטים לפונקציות אחרות. זאת אומרת שקודם כל אני יכול ליצור פונקציה בצורה כמו שאנחנו רואים פה, נכון? פשוט function עם המילה function, בסדר? ואני יכול ליצור פונקציות בעוד כמה צורות, כמו שאנחנו רואים למשל פה, const say hello שווה ל-function. בעצם הדבר הזה נקרא function expression, תכף נדבר על הדברים האלה בצורה מסודרת. בסדר, אבל בכל אופן תזכרו שכמו שלמדנו מה שמם בישראל, שמערכים הם סוגים של אובייקטים, ואובייקט כמובן זה אובייקט, פשוט יש כל מיני סוגים של אובייקטים, אבל הכל זה אובייקט. אז כנ"ל אותו דבר גם פה, פונקציה היא גם אובייקט, בסדר? אם אני אבדוק טייפ-אופ של פונקציה, אני אקבל אובייקט. יש, עד כאן זה בסדר? חבר'ה? אתם איתי? כן, מבינים? כן, ברור? כן. כן. אחלה טיל. בסדר, אז יש לנו פה, בסדר, ככה נראית הצהרה על פונקציה בצורה רגילה, function, פשוט עם המילה, משתמשים בקיוורד function. גריט נגיד, נקבל name ו... בסדר? מדפיס, מחזיר, יותר נכון, מחזיר סטרינג כלשהו שכתוב בו שלום והשם שהוא עבר לפונקציה כפרמטר. יש לנו מה שנקרא function expression, שזה אומר, אוקיי, אני מכניס את הפונקשן לתוך משתנה, ואז המשתנה הזה מייצג את הפונקשן, בסדר? המשתנה say hello. שמים לב, כשאני כותב את הפונקשן אני לא נותן שם, בסדר? אני לא כותב פונקשן ומה השם של הפונקציה, כי אני מאחסן אותו תחת משתנה. אגב, אפשר לכתוב פה את השם, כאילו זה תחביר תקין בג'אווה-סקריפט. אם אני אכתוב פונקשן, לא יודע, say hello 2, והכניס את זה לתוך say hello, אז יהיה אפשר לזמן את זה רק דרך say hello, אבל התחביר עצמו תקין. אין סיבה פשוט לכתוב פה שם, אם אני מכניס לתוך משתנה. שתי הצורות האלה זה דרכים להשתמש לפונקציה, ויש לנו מה שנקרא פונקציות חץ, arrow function, שזה גם, שוב, זה תמיד יהיה בתוך השמה במשתנה, const welcome שווה לסוגריים עגולים, חץ וסוגריים מסוסלים עם כל גוף הפונקציה פה בפנים. על arrow function אתם מכירים או שכאילו לא כל כך חזקים בזה? אתה רואה? מכירים, כאילו, אבל כן כדאי ש... אז אני עובר על הכללים, בסדר? פונקציות חץ. לפונקציות חץ יש כמה כללים פשוטים, בסדר? קודם כל, אפשר לכתוב פונקציית חץ מקוצרת. מה זה אומר? בשורה אחת. המשמעות של הביטוי הזה אומר, אם אני מוריד את הסוגריים המסולסלים, את אלה, אם אני מוריד את הסוגריים המסולסלים אחרי החץ, המשמעות היא שהולך להיות ריטרן אוטומטי למה שיהיה כתוב אחרי זה. ולכן אם תסתכלו, יש לי פה add שווה לאיזה, מקבלת איזה פרמטר, חץ, מקבלת שני פרמטרים, a ו-b, ועושה return, אתם רואים, אני לא צריך לכתוב את המילה return, בגלל שאין סוגריים מסולסלים. אם היה פה סוגריים מסולסלים, אז הביטוי הזה לא היה עובד, כי מה זה a פלוס b בתוך הפונקציה? הוא צריך לעשות עם זה משהו, להכניס את זה למשתנה, לבצע משהו. אז זה כלל ראשון. כלל ראשון, אם אני מוריד את הסוגריים המסולסלים, אני יכול לבצע return בצורה ישירה. זה מה שזה מאפשר לי. וכמובן אני לא צריך לכתוב את המילה return, המשמעות של החץ זה שהחץ עושה את ה-return. אחלה. משמעות, עוד אופציה בהגדרה של פונקציית חצי, להוריד את הסוגריים המסולסלים, הסוגריים העגולים, סליחה, שעוטפים את הפרמטר, במידה ויש רק פרמטר אחד. כלומר,
הפונקציה הזאת שאנחנו רואים פה תהיה תקינה גם אם יהיה כתוב פה name בלי סוגריים עגולים. למה? כי יש פרמטר אחד. כלומר גם פה למשל, שיש לי a ו-b, אני חייב סוגריים עגולים שיעטפו את הפרמטרים. אני לא יכול לכתוב כמו פה, רק name ואז return, בלי הסוגריים האלה. מהסיבה הפשוטה שברגע שיש לי יותר מפרמטר אחד, אני לא יכול, אני חייב לעטוף בסוגריים עגולים. עד כאן סבבה? כן, עכשיו בואו רק נראה שנייה אחת, בסדר, שאני עושה ב-JavaScript דבר כזה, שאני מזין איזה פונקציה, אני יכול לכתוב אותה ככה, const, נגיד סתם t, שווה, והפונקציה, אני כותב, נגיד היא מקבלת a ועושה return ל-a פלוס 1, אז אני יכול להוריד את הדבר הזה. יש, בסדר? כן, סבבה, הגיוני? היות והיא מקבלת פרמטר אחד, אם אני עכשיו רוצה לעשות return, אני אצטרך, אופס, אני צריך לכתוב כאן return בעצמי, כן? אבל, כי ביטלתי את ה-return בגלל שפתחתי סוגריים מסולסלים. סבבה? אז זו הצורה, לא חייבים לעטוף בסוגריים עגולים, ברגע שאני אצטרך יותר מפרמטר אחד, אני חייב לעטוף בסוגריים עגולים, נגיד a פסיק b, ועכשיו זה יהיה תקין. אחלה, מצוין. אה, בסדר, בואו נראה. יפה, ויש לנו מה שנקרא את הדבר הזה, את הראשי תיבות של IIFE, שהמשמעות של הדבר הזה באמת זה immediately invoked function expression. זה אומר שהוא, כשאני כותב בצורה הזאת, כשאני עוטף, לוקח סוגריים, פונקציה רגילה, עוטף אותה בסוגריים, מההתחלה עד הסוף, אני יכול פשוט לזמן אותה במקום. והמשמעות של הדבר הזה זה שבעצם ברגע שהקוד ירוץ, הוא גם מייצר את הפונקציה בזיכרון, וגם במקום מריץ אותו. בסדר? איפה רלוונטי לעשות? יכול להיות רלוונטי לפעמים לעשות דברים כאלה. זה רלוונטי בבלוקים של קוד הסינכרוני וכזה, אפשרי שזה יהיה שמיש, בסדר? אז זה צורה, אם אתם רואים את הביטוי הזה, זה לא משהו מוזר, פשוט לקחנו את הפונקציה, רק שנייה, אתם יודעים מה, אפילו נפתח ב-VS Code את הדבר האחרון שהיינו עליו. זה פשוט, בסדר, הדבר הזה, פשוט אם יש לי פונקציה כלשהי, זה יכול להיות גם ב-O function, זה לא משנה, אני יכול פשוט לעטוף את הפונקציה, בואו נכתוב function רגילה, function, מה יש לו, הוא עוד לא התעורר פה? print כלשהו, ומה הפונקציה עושה? עושה console.log לאיזה, לא יודע מה, בסדר? מדפיסה איזה מספרים או משהו, בסדר? והפונקציה הזאת עכשיו, אם אני רוצה להפעיל אותה במקום, אני יכול לעטוף אותה בסוגריים עגולים, בצורה הזאת, מכאן לכאן, ועכשיו להפעיל אותה. מה חשוב רק לב לשים? ששמים נקודה פסיק אחרי זה, יכול להיות לזה משמעות, צריך לשים לב לזה, זה יכול להמשיך להפעיל עוד דברים. אה, וזהו, עכשיו המשמעות של הקוד הזה זה שאם אני מריץ את זה, אני לא צריך לקרוא לפונקציה print, קראתי לה כאן, בעצם עטפתי אותה בסוגריים כאחד והפעלתי אותה. ולכן, אם אני מפעיל את זה עכשיו, node בעצם זה על, כאילו בוא נעשה, עשיתי בלי פונקשן, כי הרי פשוט רשמתי שורת קוד רגילה, הוא לא מסתכל על הפונקשן. נכון. למה הוא מעביר את זה לשם? לא יודע, לא משנה. זרום. אה, אני עושה node ל-another זה. סבבה, אתם רואים? פשוט הוא הפעיל את זה, הוא גם ייצר את הפונקציה וגם הפעיל אותה, נכון? בדיוק כמו שאמרת. לכאורה אה, בסיטואציה כזאת, אם אני לא מתכנן להשתמש בפונקציה הזאת שוב, אני לא צריך אפילו לתת לה שם, או שחייב לתת לה שם, בגלל שזה חלק מהצורה שבה נכון, נכון, איפה זה פרינט. רלוונטי? לפעמים נגיד, יש לי אובייקט כלשהו, נגיד תדמיינו שזה אובייקט, אוקיי? אובייקט. ואני רוצה לעשות איזה מניפולציה על האלמנטים שלו. נגיד סתם, נעשה, דמיינו שיש פה כל מיני keys בפנים, אוקיי? יש פה אובייקט עם כל מיני keys בתוכו, נגיד שיש A, B וכולי, כל מיני שטויות, בסדר? אחלה. בסדר? ואני רוצה לעשות איזה מניפולציה על האובייקט, לעבוד עליו או משהו, אני יכול לעשות דבר כזה, אני יכול לעשות const, נגיד סתם result שווה, ואז אני יכול ממש ליצור פונקציה, יצרתי פונקציה, נכון הביטוי הזה הוא פונקציה? זה פונקציה, פונקציית חץ. אני עוטף אותה בסוגריים עגולים, ואז עכשיו אני מפעיל אותה ומעביר לה את האובייקט שלי. עכשיו, מה זה אומר? בסדר? שאני עכשיו יכול לשחק פה, נכון? פה אני תופס את האובייקט עצמו,
מפה אתה יכול כבר הרי לעשות מניפולציה, ואז אתה שם... בדיוק. אני יכול עכשיו להגיד, אוקיי, אני רוצה נגיד, בואו נעשה ככה, אני רוצה, הפוך, תראו, לפתוח דיסטרקשן, להוציא את A ואת B נגיד, ולהחליט שאני צריך פה את A, ש-A יהיה A פלוס 100 נגיד, פסיק, רגע, למה עשיתי פה? פסיק, כנ"ל אותו דבר ל-B, בסדר? כמובן צריך להגיד לו פה, לעטוף את זה בסוגריים עגולים, שהוא יבין שאני מחזיר אובייקט ולא פותח, כאילו, ולא מבטל את הריטרן. בסדר? לא משנה, בוא נגיד, אני רוצה לעשות דבר כזה, אני רוצה שהפונקציה תחזיר לי מערך עם A ו-B. יש, הבנתם את הקונספט? בעצם עכשיו השורה הזאת רצה בצורה אוטומטית, למה? כי יצרתי פה פונקציה, וקראתי לה והעברתי לה משהו במקום. בסדר? בלי שם, בלי נעליים, פשוט קראתי לה. ואז מה היא עושה? היא מחזירה לי מערך שבתא הראשון יהיה A ובתא השני יהיה B. בסדר? ולכן אם אני באמת מריץ את הקוד הזה, איפה זה רלוונטי? לפעמים כשרוצים להוציא כל מיני קיז מאובייקט לצרכים מסוימים, אז אפשר לעשות דבר כזה. עכשיו אני אראה לכם משהו יפה על זה. בסדר, אבל אם אני מריץ את זה, תראו מה זה עושה, כן? יש, עבד. יפה. נניח שיש לנו באובייקט הזה עוד הרבה דברים. ואומרים לי, אני רוצה עכשיו ליצור איזה אובייקט, שהוא יהיה סוג של map לאובייקט הזה, אבל בלי כל המפתחות, אוקיי? אני רוצה שיהיה בו רק, נגיד C ו-D, מתוך כל האותיות, נניח שיש פה את כל האותיות. איך אני עושה את זה? יש לכם מושג? חבר'ה? למישהו יש רעיון? המשימה לוקח שלי את היא כזאת, ה-value. אני רוצה שרז יהיה בו, יהיה כמו אובג' כאן, רק שיהיה לו רק C ו-D, אני לא צריך את כל השאר. אז לכאורה תגידו לי מה הבעיה, תיצור את רז, תגיד שהוא אובייקט, ואתה יכול לכתוב נגיד A נקודותיים, סתם אני אומר C נקודותיים, אובג' נקודה C ו-D אובג' נקודה D, נכון? אפשרי? מהמם. יפה. מה אם אני עכשיו... נכון, אפשרי. אפשר גם ליצור את רז, ואז לכתוב, כמובן, בהשמה. רז במיקום A שווה למשהו, נכון? אפשר. או רז במקום C וכן הלאה. להוסיף את הכיס בעצמך. או רז נקודה C, אותו דבר. רז נקודה C, אמרנו, אפשר בשתי הצורות האלה לבצע השמה. ולשים ערך בפנים. אבל, שימו לב, מה אם אני רוצה לפלטר את האובייקט? יש לי פה עוד מלא מלא מלא. בסדר? יפה. יש לנו את כל אלה. ואומרים לי, אני צריך שתעיף מפה רק את D ו-E, נניח, בסדר? את שתי אלה, ושכל השאר יישארו. עכשיו, אסור לך לפגוע באובייקט המקורי. בסדר? קורה הרבה פעמים שאני רוצה לעשות איזו מניפולציה, שאני לא רוצה שהיא תשנה את האובייקט המקורי. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לעשות את זה בלולאה, עם תנאים וכן הלאה, או, תראו איזה יופי, להשתמש בכוח של התחביר שראינו עכשיו. איך עושים את זה? אז קודם כל צריך להיות חזקים בדיסטרקשן, צריך להבין איך דיסטרקשן עובד. זה אומר דבר כזה, שימו לב, זה ייראה ככה. קונסט, אני עושה לכם רגע רענון על דיסטרקשן כדי שיהיה ברור. כשאני עושה דיסטרקשן לאובייקט, נגיד, אני רוצה לראות אם הבנו את זה טוב. זוכרים מה אמרנו? מה אני יכול לכתוב פה עכשיו? את כל תקי. הקיז של האובייקט. נכון? כל אחד מהכיס שאני רוצה לקחת. זוכרים? אמרנו, אני יכול לקחת, נגיד, סתם, אני אומר את C ואת D, נכון? כן. וכאילו ממש הם תחת משתנים חדשים עכשיו שנקראים C ו-D, שהם לא משתנים, הם קבועים, הם קונסט. אם זה היה let, אז הם יהיו משתנים. יהיה ניתן לשנות אותם. סבבה. עכשיו, זוכרים שאמרנו שיש דבר כזה? אוקיי. אספתי את C ו-D מתוך האובייקט, כמובן לא שיניתי שום דבר באובייקט, זה רק מעתיק את הערך לתוך המשתנים האלה, כן? C ו-D עדיין קיימים באובייקט, שלא יהיה ספק. ואמרנו שאני יכול לעשות דבר כזה, לבקש 3 נקודות וכל מה שנשאר, נכון? זוכרים את הדבר הזה? יפה. 3 נקודות וכל מה שנשאר אומר, אני בעצם לוקח את כל מה שלא אספתי, זה אומר A, B, E, F, G, H, I, נכון? וכן הלאה. כל זה נכנס לתוכו רסט. רק בואו נראה איך רסט נראה, כדי שזה יהיה ברור שזה עובד הדבר הזה. הדפסתי רגע את רסט ואני מריץ את זה. יש? רסט נראה ככה. אתם רואים שאין בו את C ו-D כי הוצאתי אותם? כן. אוקיי, זה עדיין יעשה אותם התחביר לפי הזה. הסדר. גם. רגע, שנייה, התחביר... בסדר, אין בעיה. התחביר הזה רלוונטי רק בדיסטרקשן. תראו מה הוא עשה. הוא לקח את כל הקיז שנשארו בתוך האובייקט, קיבץ אותם לתוך אובייקט נפרד,
וזה האובייקט הזה, כן? שיהיה ברור, הוא הביא לי אובייקט, רסט זה אובייקט, שבתוכו יש את כל ה-keys וה-value שלא אספתי אותם פה בדיסטרקשן. זה תחביר שאפשר לעשות רק בדיסטרקשן, בסדר? תשימו לב לזה. עכשיו, יש לזה עוד כלל, שכדאי להגיד אותו. הדבר הזה חייב להיות בסוף, הוא לעולם לא יוכל להיות בהתחלה. מהסיבה הפשוטה, נו, בואו נחשוב למה. למה זה לא תקין לכתוב ככה? בגלל שזה באופן אוטומטי שם את הכל, כאילו אין כאן רסט, אין כאן שארים. לא, אני לא יכול להגיד, בדיוק, אני לא יכול להגיד לו תיקח את הכל, כשלא אוקיי? הבדלת שום ואז דבר. תיקח את... נכון. ואז אני יש רוצה לי אחרי זה את סימטרי, שאלה, זה לא אפשר. האובייקט כן. החדש, בעצם עכשיו בסדר, העבר, אבל ככה זה אפשרי. אם זה הכל, זה הכל. אם לקחתי עוד קיז, אז הוא חייב להיות אחרון. זה החוק. אז כן. במקרה הזה עכשיו שעשית CD ואז רסט, אז C יהיה עכשיו הקי הראשון ו-D יהיה הקי השני, ואז זה אין משמעות לסדר, אין משמעות לסדר של מפתחות באובייקט, בסדר? כי זה ממילא אה, לפי שם. זה הבנתי, לא נכון, מעניין, זה סתם איך הוא פולט את זה בקונסול, בסדר? סבבה. אחלה. עכשיו, בוא נראה משהו מעניין. אז אוקיי, הבנתי את הכוח הזה. יפה. בוא נראה איך אני יכול לעשות. אמרנו שדיסטרקשן אפשר לעשות או שאני משווה לאובייקט, או אם אני מעביר אובייקט לפונקציה. נכון? אם יש פונקציה שאמורה לקבל אובייקט, דיברנו על זה שיעור שעבר, נגיד פארם כלשהו, סבבה? ועושה משהו עם הפארם, נגיד function טסט, סתם. אז אם אני יודע שאני הולך לקרוא לטסט ולהעביר לו נגיד את האובייקט, את opt, אז מה אני יכול לעשות פה בטסט? לפתוח דיסטרקשן ולהתחיל לשלוף קיז, נכון? A, B, C, לבחור, נכון? מתוך האובייקט. למה? כי האובייקט מועבר לפה, אז אם נכנס לפה אובייקט, אני יכול לפתוח סוגריים מסולסלים ולהתחיל לאסוף מה אני רוצה. A, C, D, לפי הקיז. אז בואו נראה איך עושים את זה עם פונקציה שקוראת לעצמה. תראו איזה יופי. אני הולך לעשות const, פילטר, אובייקט, שווה למה? אני הולך ליצור פונקציית חץ, כי זה נוח פשוט. פונקציית חץ שמחזירה אובייקט. אתם רואים? אם אני רוצה שפונקציית חץ תעשה return לאובייקט, סוגריים אני עגולים. חייב שהאובייקט יהיה מורכב מסוגריים עגולים, כי אם לא זה ייחשב חלק מהבאדי של הפונקציה, ואז פה בעצם זה כבר לא יהיה return בפנים, צריך לכתוב בעצמך return, אחרת זה לא יעבוד. אז אני עוטף אותה בסוגריים עגולים כדי שהיא תבין שהיא מחזירה אובייקט. יפה. ועכשיו מה שאני הולך לעשות פה, אני יודע, אני הולך לקרוא לה בעצמי, אז אני עוטף את כולה בסוגריים עגולים. ואני יודע שאני קורא לה בעצמי, אני מפעיל אותה, נכון מאוד. ומה אני מעביר לה? את אופט. אורג', כן. עכשיו, מה זה אומר? שהיא מקבלת פה את האובייקט, אני יכול לפתוח פה דיסטרקשן, נכון? כן. ומה אני רוצה, מה אני רוצה להוציא? אני רוצה שאמרנו ש-D ו-E לא יהיו בפנים, אז אני כותב D פסיק E. ואז 3 נקודות, מה אני אוסף את? רסט. כל השאר. נקרא לזה רסט, אתם יכולים לקרוא לזה איך שבא לכם, זה לא משנה, זה רק השם של האובייקט שלתוכו יתבצר הכל. יפה. ואז מה אני רוצה להגיד? תחזיר לי את רסט, נכון? הגיוני? מהמם. return לרסט, ואז מה יש ברסט? את הכל חוץ מ-DVE. בואו נראה איך זה נראה, ושימו לב, זה יראה קצת מוזר. אני עושה לוג לפילטר, אני רוצה לראות אם הצלחתי לעשות את מה שרציתי, אני מדפיס את פילטר אובייקט, מריץ את זה, ואיי איי איי, אתם רואים מה קרה? נכון, הוא הוציא את DVE, באמת DVE לא נמצאים, אבל מה שהוא הדפיס לי זה אובייקט, שבתוכו יש קי שנקרא רסט, ובתוך הרסט הזה יש את הכל, חוץ ממה שהוצאנו, נכון? איך פותרים את הדבר הזה? סוגריים סולסלות בתוך סוגריים סולסלות לכאורה? לא, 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 אז אפשר לכתוב פילטר אובייקט נקודה רסט, כן? אבל אני לא רוצה שזה יהיה, אני רוצה שפילטר אובייקט יהיה האובייקט הזה עצמו, לא שיהיה קי רסט בפנים, נכון? כן. אז מה אני עושה? אני פשוט שם לב שכשאני שם פה, כשאני מחזיר את רסט, אני לא רוצה להחזיר את רסט, מה הוא עושה פה הרי מאחורי הקלעים? הוא מחזיר אובייקט שיש בו קי שנקרא רסט, ואז מאחורי הקלעים מה שהוא עושה הוא כותב רסט נקודותיים רסט, זה מה שקורה. ואז יש קי שנקרא רסט והוא שם בפנים את האובייקט שהוא יצר, הגדול, עם כל השאר. מה אני רוצה לעשות? אני לא רוצה, אני רוצה שהוא יחזיר את רסט עצמו, ולכן מה אני עושה? אני משתמש בספרד אופרטור. אני מפזר, זוכרים מה ספרד? כשאני ניגש לאובייקט ושם בתוכו אובייקט אחר ושם 3 נקודות, מה המשמעות של זה? לא בדיסטרקשן, כן? בדיסטרקשן אמרנו, המשמעות של הביטוי הזה זה תאסוף את כל הקיז שלא לקחתי מתוך האובייקט. כשאני כבר מחזיר אובייקט חדש, שם אובייקט ובתוכו אני שם אובייקט, אם אני שם 3 נקודות, המשמעות זה תפזר לי את המפתחות F, E, D בתוך האובייקט הזה. כל המפתחות שיש בתוך רסט יתפזרו בתוך האובייקט. ולכן עכשיו אם אני אדפיס את פילטר אובייקט זה יהיה באמת כמו שרציתי. אתם רואים? עכשיו באמת זה האובייקט עצמו. התחביר הזה ברור? אכן. בטוח? כולם הבינו את זה או רק אתה? לא יודע, אני יש זה קצת, שמבין.
קצת מבלבל, בסדר? רק שיהיה ברור, שיהיה, בסדר? לוג, אם יש לי, מחזק את זה, כן? שיהיה יותר ברור. נעשה פה נגיד איזה קונס, פרסון, ולפרסון הזה יש name, נגיד יש לו כל מיני דברים, name, age וכן הלאה, בסדר? ועכשיו אני עושה לוג לאובייקט חדש, מדפיס אובייקט חדש שיצרתי. אז אם אני אכתוב, נגיד, פרסון, פסיק, הייט, הוספתי לו גם גובה 170 ומשקל 65, נגיד. הוספתי עוד מאפיינים. איך הביטוי הזה ייראה בקונסול? הוא יצר אובייקט חדש, הולך להיות לו, מה זה פרסון? אמרנו שזה תחביר מקוצר, בגלל שיש פה פרסון בחוץ, אז הוא יודע לעשות פרסון נקודותיים פרסון, זה בעצם הערך שיש בתוך הקי, נכון? זה אותו דבר, הביטוי הזה והביטוי הזה זהים, כי יש פה פרסון בחוץ, אז זה נקרא הסקה מקוצרת של JavaScript. אבל, איך זה הולך זה לראות אם אני האמת לא אדפיס את זה עכשיו? קלטתי, לא קלטתי למה הקי הזה של פרסון נקודתיים פרסון, אז כאילו זה בעצם קי שמכיל אובייקט. כן, רגע, בוא נעשה את זה פשוט. קודם כל יש כלל באובייקטים. אם אני מייצר קי חדש בתוך האובייקט שאני מייצר, אתה רואה את האובייקט פה? אם אני מייצר קי חדש, נגיד A, אני חייב לתת לו ערך. כאילו, אחרת הוא יהיה כלום. הוא יהיה undefined, כן, אז אני צריך לתת לו משהו. בסדר? אוקיי, A משהו, נכון? בוא נעשה ככה רגע. let O נגיד אובייקט שווה ל... יפה. A, A נקודותיים אני נותן ערך, נכון? כן, אם אני אכתוב B, C, אז B יהיה undefined אם אני לא אתן לו ערך, נכון? נכון, אבל מה אם אני אכתוב פה נגיד פסיק, בוא נעשה ככה, פה יהיה איזה ל-y שווה 5, בסדר? ועכשיו אני אומר פה פסיק y, מה הולך להיות ב-y? הוא מכניס את משתנה y בתור בדיוק, האמצע הוא של מאחורי הקי, הקלעים, הוא יודע והvalue יהיה מה שה-y מחזיק. 5, נכון? כלומר, מאחורי הקלעים מה הוא כותב פה? הוא כותב פה y נקודותיים y, הבנתי, בסדר? כן, זה כתיבה מקוצרת, הוא עושה הסקה אוטומטית. בגלל שהוא רואה משתנה בחוץ שקוראים לו y, אז הוא מסיק שהקי הזה y יהיה y. יפה. אם אני אעשה לוג ל-o הזה, לאובייקט שיצרנו, שנייה, אני אעיף את הקונסול התחתון, שלא יעשה. תראו איך זה נראה. אתם רואים, הוא צועק עליי, מה הוא אומר לי? b is not defined. B is not defined, מה זה B? מה זה B? מה יש בתוכו? אבל אם אני אעיף את B ו-C וישאיר רק את Y, ויריץ שוב, יש? יפה, ראיתם שזה עבד? A נהיה ערך 5, ו-Y הוא ידע להסיק שזה Y נקודותיים Y. כלומר, הביטויים האלה זהים, בסדר? אפשר גם לכתוב ככה, כן? זה גם יעבוד פיקס בדיוק באותה צורה. אוקיי. אחלה, מצוין. אז אה, בפרסון זה פשוט כאילו זה קי אובייקט, שמחזיק כן, זה אובייקט. כמו... נגיד ש-Y היה אובייקט כלשהו, נכון? כן, כן, אז נניח. זה קי שמחזיק אובייקט. אז עכשיו אם אני שם פה Y יהיה אובייקט ריק, נכון? אם אני אריץ את זה. מסכים? כן, זה, בואו נריץ. זה, יש, עכשיו הוא אובייקט ריק. כן, סבבה. יפה. עכשיו, מה אם ב-Y היה, לא יודע, נגיד A, ולא נגיד שהיה בו Z, ונגיד T. זה לא משנה, יש פה קיז, נכון? יפה. אם אני כותב פה Y נקודותיים Y, איך אני אראה את זה? ברור למה אני רואה את זה? בואו נעיף את הקונסול שלמעלה. ברור למה אני רואה את זה בצורה הזאת? ככה? כן, יש שתי אובייקטים בתוך אובייקט אחד. נכון, כי מה זה y? y זה אובייקט, אז אם אני שם את y בתוך האובייקט, אז בתוך האובייקט יש קי שנקרא y, שהערך שלו זה האובייקט. אז זה. אז באמת זה נראה ככה, בתוך y יש את האובייקט למעלה. כן, כן. נכון, פשוט. מה קורה אם יהיה בתוך אחלה. האובייקט y קי בשם y ואז אתה תעשה y נקודתיים y? לא, בסדר, יכול להיות פה קי בשם y. אם יהיה פה y, מה הבעיה? כן, אז אוקיי. יראה, מה הבעיה? פה יהיה קי נוסף, בתוך y יהיה עוד קי שנקרא y. בסדר. הבנתי, אז הוא פה. יודע להבדיל בין האובייקט, כי ברגע שהוא... זה ברור, כי תסתכל, תראה איך זה נראה. יש לי קי y, שהוא אובייקט, ובתוכו יש עוד קי y. זה קי הוא שונה, לא זה מאובייקט מתבלבל, אחר. למרות שיש שני... ברור. אוקיי, סבבה. הם אחד בתוך השני, אז הוא לא מתבלבל. בסדר? בסדר. עכשיו, כמובן, אני מדגיש שוב, אם אני אמחק את זה, y נקודותיים y, זה אותו דבר בדיוק, בסדר? אוקיי. זה הסקה אוטומטית, זה אותו דבר, שום דבר לא ישתנה. בסדר? שום דבר לא ישתנה. יפה. עכשיו, אני מעיף רגע את ה-y הזה, בכוונה כדי לא לבלבל. עכשיו, מה יקרה אם
במקום לשים y, ככה כמו שהוא, אני אשים 3 נקודות y בתוך האובייקט O. המשמעות של הדבר הזה זה שאני רוצה בעצם, אני לא רוצה שהוא ייצור קי שנקרא y, אני רוצה שהוא ייקח את הקיז שבתוך האובייקט y ויפזר אותם פה בפנים. כלומר, הוא ייקח את Z, ישים פה Z, 3. ייקח את T, ישים T45. הוא מפזר אותם בדיוק בחלק הזה. זה הספרד. הספרד מפזר את כל הקיז שיש בתוך Y. ולכן אם אני עכשיו אדפיס את O, איך אני מצפה ש-O יהיה בנוי? איזה מפתחות יהיו לו? A, Z ו-T. נכון מאוד. עכשיו זה ברור? ככה בא לידי ביטוי השימוש פה בספרד. אני פשוט לוקח את כל מה שיש ב-Y ומפזר אותו במקום שאני רוצה. לכן גם הדרך להעתיק אובייקטים, אם נגיד יש לי Y ו-O ואני רוצה להגיד, אוקיי, let z, אמרנו שאם אני עושה שווה ל-o, אני לוקח רק את הכתובת, נכון? מהמם. מסכימים? אבל אם אני עושה שווה ל-spread operator על o, אני בעצם לוקח את כל המפתחות שבתוך o ומפזר אותם אחד אחד, ואז ייווצר לי אובייקט דומה שהוא חדש. כן. זה יפה. התחביר, זה הרעיון, זה זה הספרד. פכפול אובייקט בעצם מה שקרה פה עכשיו. נכון? אנחנו משחקים עם האובייקטים. אגב, בריאקט זה מאוד משמעותי, אפשר לעשות עם זה דברים מאוד חזקים בדבר הזה. אם אתם מבינים שזה באמת לפזר את המפתחות, אפשר ממש לקחת מלא פרופסים ולפזר אותם בשורה אחת על קומפוננטה שלמה. אפשר לראות איך עושים את הדברים האלה. אז בכל אופן, אז כשאנחנו רואים את זה עכשיו, וזה ברור, עכשיו אני מבין שכן, בגלל זה הפילטר אובייקט פה, בצורה שעשינו אותו כאן, אז מה עשינו? עשינו דיסטרקשן מתוך האובייקט שהעברנו, שזה האובייקט הזה, כן? האובייקט של נקרא אובג' שהעברנו לפונקציה בקריאה האוטומטית. עשינו עליו ופיזרנו. דיסטרקשן, הוצאנו את D ו-E, השתמשנו בתחביר המיוחד הזה של הדיסטרקשן, לקחת את כל השאר, שזה נקרא REST, קראנו לו ככה, אפשר לקרוא לו איך שבא לכם, ועשינו return לאובייקט חדש, שמה? מפזר פיזרנו את את כל כל הקיז המקום. בתוכו, בתוך האובייקט הזה, ואז החזרנו אובייקט בדיוק כמו שרצינו, בעצם אובייקט מפולטר, לכן התוצאה של הדבר הזה, היא נראית בצורה הזאת, לכן אם אני מדפיס, באמת אני אראה את הפילטר אובייקט בדיוק כמו שרציתי, אותם, כל המפתחות בלי D ו-E, שאותם שלפנו פה. בסדר, אז דרך מגניבה לפלטר אובייקטים, שימו לב, שורה כזאת קצרה, והעפתי את המפתחות שלא רציתי מתוך האובייקט. חמוד. אתם רואים? אין פה D ו-E בפנים. מאוד. אה, בסדר? בואו נשלח לכם את זה ככה בקבוצה שיהיה. כן, אה, יהיה מעולה. אז הנה אני משתמש במה שנקרא CodeSnap, וזה ייראה נחמד, לא צריך שתעתיקו את זה בעצמכם, אחלה מצוין. איזה מגניב. אה, זה חדש, לי לפחות. זה אקסטנשן של VS Code, לא משהו מיוחד. עדיין, מגניב. הוא חמוד, חביב מה שנקרא. אבל למה הוא לא עובד לי? רגע, הוא לא רוצה לעבוד היום? קצת לא איתנו, האקסטנשן היום, לא יודע למה. רגע. הוא פשוט לא פותח את האופציה לשמור, לדעתי. רגע, נסגור טרמינל. לא, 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 לא. משהו איתו לא, אולי צריך להתקין, לא, נמחוק אותו, בוא נראה. הוא נראה טוב. איזה קטע? בוא נראה. עשינו לו ריסטארט. עוד לא... לא הייתי צריך להחמיא לו, הוא התרגש, ועכשיו הוא מתבלבל כן, אבל במה שהוא צריך לעשות. עשינו לו ריסטארט, אז מה קרה? עושה לו ככה, הכי טוב. עושה לו התקנה מחדש. יתאפס על עצמו. כן. הוא כאילו היה דיסייבלד או משהו, בוא נראה, יאללה, סבבה. יפה תרתי מאוד, משמע. הנה הוא מופיע, אוקיי. זה קטע מוזר. הוא כאילו שלוחצים פה למעלה, אתם רואים? כן, הוא זה אמור אמור לפתוח לעשות. את השיער קבצים ולשמור את זה. זה קטע. טוב, לא יודע, חבל הזמן. אם זה לא עובד, לא עובד. לא. עושים את זה כקוד, בסדר? בעצם זה הדרך לפלטר אובייקט בצורה
וואלה, לא, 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 לא. מה זה השטות הזאת? סבבה. טה, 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 טה. 19. יאללה. לא איתנו בכלל. אחלה, מצוין. טוב. אה, יאללה, סבבה. הבנו את זה. אז בסדר, זה פונקציה שבמקרה הזה גם כן פונקציית חץ, שאני עוטף אותה כדי להפעיל אותה על עצמה. עשינו פה כמה תהליכים קצת מוזרים. שוב, לא חייבים לכתוב כזה מסובך, אבל תראו את הקוד הזה, אתם תדעו מה הוא אומר. זה מה שחשוב לי בעיקר. יאללה, נחזור לענייננו. אז עוד כמה דברים חשובים בפונקציות, ושוב, לא רוצה להלאות אתכם איך הוא הגיע לפה. זה של הזום שהגיע אותי לגמרי. פה היינו פה איפשהו. אוקיי. בסדר? אז כן, יש לנו, בסדר, ראינו את הדברים האלה, זה בעצם פונקציה שמפעילה את עצמה, אפשר לעשות את זה עם חץ, עם רגיל. יש לנו בעצם את ה-closure, כן, אתם יודעים מה זה אומר, כן, מכירים, שום דבר לא זה. סגירה נוצרת כאשר פונקציה זוכרת, בסדר? ויכולה לגשת למשתנים מהסביבה החיצונית שלה, גם לאחר שהפונקציה החיצונית הסתיימה. זה עולם, זה דווקא תחום די מעניין. בסדר, מה שנקרא באמת closures. תסתכלו פה על הדוגמה הזאת, נגיד function מה היא עושה? היא מחזירה פונקציה אחרת, סבבה? מה הפונקציה הזאת יודעת לעשות? היא יודעת לגשת לקאונט שמוגדר פה, ולעשות לו פלוס פלוס ולהחזיר אותו. עכשיו זה קטע מעניין שהרי החזרתי את הפונקציה הזאת, ואז אני אומר אוקיי, const counter שווה ל-create counter. מה קיבלתי חזרה אליי לתוך counter? זה ככה שיהיה יותר ברור, בוא נעתיק את זה. יש, קודם כל אני רוצה שתסתכלו שנייה על הקוד, קחו דקה, תגידו לי אם זה ברור. זה פשוט פונקציה שבתוכה יש פונקציה שמעלה את קאונט באחד כל הזמן. לא, לא, לא מדויק. נסה לדייק את עצמך. יש פונקציה כל קריאה לפונקציה שאתה קורא לה, היא מעלה אותה באחד. שנייה, איך אני מגדיר את הפונקציה הזאת? מה הפונקציה הזאת עושה? מה היא מחזירה? היא עושה פונקציה שכל פעם שאני היא קורא לה, מחזירה את המשתנה קאונט, ה-create counter, לא, היא לא מחזירה שום משתנה היא לא קאונט. מחזירה משתנה. הפונקציה הזאת, create counter, לא מחזירה משתנה קאונט. מי שמחזיר את המשתנה קאונט זה הפונקציה הזאת. נכון, היא זאת לא שכאן. מחזירה כלום, היא void, נכון, היא לא מחזירה כלום. היא לא void, היא מחזירה, הנה היא עושה return. הפונקציה הזאת עושה return אבל מול העיניים שלך. לא, אבל היא לא, היא עושה return לעצמה בפנים, היא לא מחזירה את זה מה לבפנים. היא מחזירה? אם אני קורא לפונקציה create counter, מה אני מקבל? אתה רואה את זה מול העיניים, את הדבר הזה. מה אני מקבל אליי לידיים? נכון. אני מקבל את קאונט, נו. לא מקבל את count. אני מקבל פונקציה. אוקיי, נכון. נכון, שימו לב, יפה מאוד. יש לי פונקציה שמחזירה פונקציה. אוקיי, הפונקציה הזאת יודעת לבצע משהו, אבל מה אני מקבל אם אני קורא ל-create counter? אני מקבל אליי פונקציה. ולכן אתה רואה שעשיתי const counter שווה ל-create counter, אתה רואה שזה צהוב? למה זה צהוב? כי זה פונקציה. כן, קיבלתי פונקציה. עכשיו שים לב מה מעניין. לכאורה עכשיו קיבלתי את הפונקציה, שקיבלתי את הפונקציה פה counter, כן, שאני מפעיל את counter, מה זה עושה? מה זה הפונקציה הזאת? היא עושה count פלוס פלוס, ועושה return ל-count, נכון? כן. והנה אנחנו רואים שכל פעם שהפעלתי אותה פעם ראשונה, זה עלה מ-0 אבל ל-1, כל... count עושה פלוס פלוס והדפיס. יפה, כי create counter מאפס את count, אבל counter לא. רגע, למה לא? זה גם, נכון, נכון. לא, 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 זה רגע, ברור, זה ברור. למה שקאונטר רגע, למה? יתאפס כל פעם? למה, באמת? שים לב, זה בדיוק מה שנקרא closure. closure אומר, אם הפונקציה הזאת חזרה, הרי החזרתי פה פונקציה מתוך הפונקציה הזאת, אוקיי, למרות שעכשיו תפסתי אותה פה בחוץ, והיא לא חלק מהפונקציה הזאת, נכון? תפסתי אותה בחוץ, קראתי לה, לפונקציה הזאת, כדי לקבל ממנה את הפונקציה הפנימית, נכון?
אוקיי. קיבלתי את הפונקציה הפנימית, בעצם קאונטר זה ברור שקאונטר זה. המשתנה קאונטר זה הדבר הזה. זה בדיוק מה שאני רוצה להבין, כאילו, המשתנה קאונטר זה לא גם האיפוס של קאונט שווה אפס? כשקראתי לקריאנט קאונטר, פה בשלב הזה, עשיתי כן, קאונט שווה 0, יצרתי משתנה בזיכרון שנקרא קאונט, והחזרתי את הפונקציה הזאת לתוך המשתנה הזה. למה לא כל פעם כשאני קורא לקאונטר זה עושה את למה היצירה? לא מה? למה לא כל פעם כשאני קורא לקאונטר זה יוצר מחדש את משתנה קאונט ומשווה אותו לאפס? כי מה אתה רוצה? זה הפונקציה קאונטר. אתה רואה אותה? אמרתי לך, אם אתה מבין שזאת הפונקציה קאונטר, כל פעם שאתה קורא לפונקציה קאונטר אתה מבצע את הלוגיקה הזאת. מכאן עד לכאן. לא, הריטרן אבל זה מה שזה מחזיר. מה שזה מבצע, נכון. זה יכול לבצע גם דברים מחוץ לריטרן. ברגע שאתה קראת לפונקציה קריאט, בוא נעשה לזה דיבאג רגע, יהיה לך יותר כן, קל? כן, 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 כן. הייתי שמח. יאללה, בסדר, בואו נראה. אני מתחיל לדבק מכאן, יש? סבבה. בסדר. מה שלמה בסדר איתו רגע? מה יש לו פה איזה אימפורטון? הוא מתחיל להריץ את הכל. בסדר, אני שנייה מעיף את הדברים האלה, בסדר? סבבה? טוב, מצוין, הלאה. נשים פה רגע דיבאגר. דיבאגר. למה הוא מסיים את הדיבאג? אני לא מבין. אפשר לעשות את זה עם ה... איזה מוזר זה, שנייה. צריך להבין מה הבעיות שלו. אני בדרך כלל לא מדבק בנוט ככה, אבל... מוזר. הוא כאילו, הדיבאגר מריץ לי את אינדקס. למה? לא, כי אתה בטרמינל, אתה צריך לעשות דיבה קונסול, אתה נמצא על טרמינל. כן, כן, ישנו את המיין רגע. סבבה? רגע. בסדר? יש? הופה, הוא באמת אוקיי. מתחיל באינדקס ונגמר. סבבה. אחלה, מצוין. עכשיו, יפה. קאונטר שווה ל-create counter, אוקיי? בסדר, כרגע קאונטר הוא undefined, נכון? כי אין בו עדיין ערך, עדיין הפונקציה create counter לא החזירה כלום. תסתכל פה בצד. כן, סבבה? כן, כן. קאונטר undefined. create counter זה פונקציה. מה הפונקציה עושה? כן, אתה יכול לראות את הארגומנטים שלה, אין לה ארגומנטים, אין לה כלום. בסדר? תכף שהיא תיווצר, יהיה לה את הניים ואת האקאונט, את הדבר הזה. יאללה. אז אני רץ על השורה הזאת, עושה קדימה. לאן אני קופץ? לבצע את הפונקציה הזאת, נכון? כי קראתי לה בהכרח, מסכים? נכון, כן. create counter. מה ייצרנו בזיכרון? משתנה שנקרא count. count שווה? אפס. נכון. הלאה, התקדמנו. הלאה, אנחנו מחזירים. count שווה 0, נכון? כן, יפה. אנחנו מחזירים את return קאונט מה? פלוס... אנחנו אני לא מחזירים... מחזיר את count. לא, פונקציה, סורי, כן. תפסיק לטעות. return function. אז מה קורה? טום, עברתי, עשיתי return. בפאנקשן אני מעלה את קאונט יש, תראה מה באחד. החזרתי, תראה מה ה-return value, תסתכל מה ה-return value. זה פונקציה, אתה רואה את ה-f פה? פונקציה, אתה רואה את כן, הפונקציה הזאת? זה מה כן, שהחזרתי. כן, הדבר הזה זה מה שהחזרתי, הנה, היא מול העיניים. כן, יפה. כן. יורידו לי ולאן זה במבחן. ייכנס לתוך? כן, קאונטר, נכון? זה נכנס עכשיו לתוך קאונטר, תראה מה הערך של קאונטר. פונקציה, מה הפונקציה עושה? זה הפונקציה קאונטר, אתה רואה אותה? פונקציה שיודעת להעלות את קאונט פלוס פלוס ולהחזיר אותו, נכון? מסכים? אוקיי, ופה אני שואל למה קאונטר זה רק הפונקציית ריטרן ולא כל הקריאט קאונטר כולל האיפוס של קאונט לאפס לפני הריטרן. כי זה השמה שעשיתי לקאונטר, אני החזרתי את זה, את הדבר הזה, אז קאונטר מכיל את זה, זה מה שהפונקציה קאונטר יודעת לעשות. הבנתי. הנה, אתה רואה אותה, זה מה שהפונקציה קאונטר, זה מה שהיא כן, כן. מייצגת כרגע. המשתנה קאונטר מייצג את הפונקציה הזאת, קאונט פלוס פלוס וריטרן קאונט. ולכן הבנתי. כשאני עכשיו מפעיל את קאונטר, מה הוא עושה מאחורי הקלעים? קאונט פלוס פלוס, ומחזיר את קאונט, לאן הוא מחזיר? לתוך הקונסולוג, נכון? ולכן כן, כרגע הוא 1. ואם אני מפעיל אותו עוד פעם, הוא יהיה 2. ועוד פעם, 3. יפה. אבל מה שמעניין פה, מה מעניין פה? למה זה לא מובן מאליו הדבר הזה? הרי לכאורה זה הזרימה של הקוד. החזרתי את הפונקציה, וזה הפונקציה הזאת. כי לכאורה, איפה קאונטר? תראה עכשיו שאני מריץ את הדבר הזה. נכון? קאונטר, הפעלתי את קאונטר, ראית את מי הוא הפעיל עכשיו? את את הפונקציה קריאט הזאת, זה קאונטר. ברור?
את הפונקשן, כן. את הפונקשן שבפנים. כן, כן, כן. ומה הוא עושה? קאונט פלוס פלוס. אז קאונט מה? באמת עלה. ומה, את מי הוא החזיר? את קאונט. עכשיו תראה איפה המשתנה קאונט נמצא. מי זה קאונט הרי? עכשיו קאונט זה משתנה כשהפעלתי את זה, שיצרת. אבל כשהפעלתי את מיקום. הפונקציה הזאת, עכשיו, כשקראתי לקאונטר, הפונקציה הזאת כבר נסגרה, היא בוצעה, נכון? אוקיי. לכאורה מה? קאונטר שווה create קאונטר. לכאורה, אתה רצתי. אומר משתנה קאונט, הוא ברגע ש-create counter נגמרה, משתנה קאונט אמור להימחק מהזיכרון, כאילו. נכון, הרי כשפונקציה הסתיימה, מה קרה? רצנו את הפונקציה הזאת כאן, בשורה הזאת. כן. ביצענו את זה, סיימנו, התחלנו קאונט ב-0, החזרנו איזה פונקציה, סיימנו אותה, לכאורה היא נזרקת לפח, נכון? הזיכרון שלה נמחק. אמור זהו, להיות היא לא כאן איזו מעניינת כבר. שגיאה, אמור להיות כאן שגיאה, כי זה עושה נכון? היא לא שגיאה מעניינת. שלא קיים, כן. היא לא מעניינת. אתה רואה גם, אגב, תסתכל, אתה רואה שגם בלוקל אין את קאונטר יותר, למה? כי כשהפונקציה הזאת נסתיימה, פה בשורה הזאת, אחרי שביצעתי את זה ושמתי בתוך קאונטר את הפונקציה הזאת, קאונט כבר לא קיים בזיכרון, אתה רואה שהוא לא קיים? כן. יפה. עכשיו, בכל אופן הדבר הזה הוא עובד. איך באמת? איך? הרי כשאני מבצע את קאונטר עשיתי קאונט פלוס פלוס. מי זה קאונט? תסתכל איפה קאונט נמצא. אתה רואה איפה קאונט מתחבא? ב-create counter. לא, זה נקרא closure. אתה רואה closure של create counter? אוקיי, בסדר? כן. בקלוז. בעצם בזיכרון, בגלל שהפונקציה הזאת יצאה מתוך הפונקציה הזאת, מתוך אוקיי. create counter, היא הוחזרה ממנה, הוא יודע לשמור על הערך של count למרות שהפונקציה create counter השתנתה. בשונה מפונקציות רגילות, אם הפונקציה הזאת לא הייתה יוצאת מבפנים, count היה נמחק. הבנ- ברגע שהיא הבנתי. מחזירה פונקציה, הוא מייצר closure, הוא מייצר שכבה מיוחדת ששומרת על הערך של counter. תראה, כי אם אני רץ עכשיו, אתה רואה מה זה עושה? return count. חזר אחד, אתה רואה ש-count באמת מה? בתוך ה-closure. עכשיו, שים לב, once סיימתי את הפונקציה הזאת, count איפה הוא? נעלם, אתה רואה? הוא לא קיים, נכון? אוקיי, תפתח את זה שוב. ו- ואז שוב, הדיס, תסתכל, תעבור. הדיס לא קיים, הדיס לא קיים. אופס, רגע. ואז הוא הפסיק. הדיס, למה הוא הפסיק? הדיס זה הקאונט כאילו? הדיס זה הקאונט? כן. אתה אוקיי. רואה? אנחנו מריצים את קאונטר, רצים, return, כי הוא מחזיר, בסדר? ואז שוב, אם אני מריץ את זה שוב, מה הוא? מפעיל שוב את הפונקציה הזאת, ועדיין בקלוז'ר יש לו את הקאונט, בזכות זה הוא זוכר, כי הוא מריץ כל פעם רק את הבלוק הזה, כל פעם שאני מריץ קאונטר הוא מריץ את הדבר הזה, הוא גם לא עושה return הוא כבר עשה, הסתיימה הפונקציה, הוא מריץ כל פעם את הפונקציה הזאת שוב. והוא יודע עדיין הערך של הקאונט בזכות הדבר הזה שנקרא closure, בסדר? ולכן אם אני באמת מריץ את זה, תסתכל פה, אם אני אעשה קלוז'ר זה פה... כאילו נותן את הקונטקסט של הפונקציה שממנה הוא הגיע, זה הרעיון כל הזמן. אה, כי במקרה הזה זו פונקציה שהיא בתוך פונקציה, וקלוז'ר פשוט אומר, שמע, אני יודע שיכול להיות בגלל שזה פונקציה בתוך פונקציה, היא תשתמש נכון. בפונקציה הקודמת, אני נותן לך את הקונטקסט, אני משאיר את נכון. הקונטקסט, שומר עליו. בוא נסגור את הדיבאגר. סבבה, אחלה אז מצוין. ונריץ את זה, ואנחנו רואים, כן, הנה, אנחנו רואים שזה עובד, אתה רואה? אתה מה רואה זה? שזה עושה 1, 2, 3, באמת הערך של קאונט מצליח לשמור על עצמו, למרות שהפונקציה הזאת כבר נמחקה מהזיכרון. כן, בזכות זה שהוא שומר את קאונט, הוא יודע להגיש למשתנים שלה, וזה ההגדרה של הדבר הזה, כן? זה הנה אנחנו קלוז'ר. רואים את זה פה, בסדר? פונקציה זוכרת ויכולה לגשת למשתנים מהסביבה החיצונית שלה, הרי הפונקציה הזאת היא בתוכה, נכון? היא תדע לגשת לדברים האלה למרות שהיא בכלל לא נמצאת כאן. אני מפעיל אותה כל פעם פה. איך היא יודעת מה זה קאונט? בזכות הדבר הזה שנקרא closure, בסדר? אה, בסדר, ויש לנו מה שנקרא פונקציות בסגנון פונקציונלי, מה שמכונה callback, שעכשיו אני אתעכב על הדבר הזה בנפרד, לא פה בתוך המצגת, בסדר? אבל רק דבר אחד חשוב, this, בסדר? יש התנהגות שונה בין פונקציות רגילות ל-arrow function, בין function עם המילה function לבין arrow function. בסדר? דיס משתנה, דיס. בסדר? דיס בעצם, כשאני מפעיל פונקציה רגילה, המשמעות זה מי שהפעיל את הפונקציה הזאת. בעצם פונקציה צריכה להתחיל ממשהו, נכון? אם פונקציה הפעילה פונקציה אחרת, אז דיס זה מי שהפעילה אותה, בסדר? לעומת פונקציות חץ, בסדר, לא חשוב לי עכשיו להתעכב על זה. זה מאוד רלוונטי בג'אווה-סקריפט, אבל פחות לעכשיו. לעומת פונקציות חץ, שפונקציות חץ בעצם, לא משנה מי הפעיל אותי, תמיד אני הולך להיות השכבה הגלובלית. ה-This יהיה הגלובלי. תזכרו פשוט ש-arrow function יש עניין עם ה-This. ה-This לא הולך להיות מי שהפעיל אותי, אלא הולך להיות, בדרך כלל אם זה בג'אווה-סקריפט, אז יהיה ה-window, משהו בסגנון. טוב, לא הבנתי כל כך, אבל בסדר. רואים פה דוגמה, הנה, רואים פה דוגמה. אם אני קורא בסדר, פונקציה גריט מעביר ליוסי, בסדר?
אה, כן, רגע, שנייה, אני רוצה לראות מה הוא עושה פה. יפה. הנה, דוגמה פשוטה. יש לי אובייקט, האובייקט נקרא user, דוגמה מאוד קלה. עכשיו תראו את ההבדלים בין הדיסים, בסדר? איך הדיס משתנה בין הדברים. const user, יש לו name רחל, סבבה? ויש לו פונקציה say hi. אתם רואים, הפונקציה say hi היא לא arrow function, אתם רואים שהיא פונקציה רגילה? כן, בסדר? אין פה arrow, אין פה חץ. כאילו, אפשר לכתוב את זה גם ככה. בסדר? ברור? פחות או יותר אותו ביטוי. function, בסדר? ברור? זה פשוט יופ, תחביר מקוצר, זה גם תחביר מקוצר של אובייקטים. לא צריך לכתוב function, פשוט אפשר להוריד את הנקודותיים, ואז הוא מבין לבד שזה פונקציה. כמו בג'אווה, כמו שאנחנו עושים במונחי עצמים בג'אווה, זוכרים? מתודה. כן, עכשיו, say hi, מה עושה קונסולוג? שלום, אני, והוא רוצה לגשת לניים. מה הוא צריך לכתוב? דיס, מי זה דיס? דיס זה מי שהפעיל את הפונקציה say hi. מי מפעיל את הפונקציה? אם אני רוצה להפעיל את הפונקציה say hi, איך אני מפעיל אותה? user נקודה say hi, נכון? כן, כי זה מתודה של מכיר? אובייקט יוזר, כן. ולכן עכשיו מה אני הולך לראות בקונסול? שלום, אני רחל. כן, בסדר, שלום, אני רחל. סבבה? כן, אחלה. עכשיו בוא נשים לב למשהו מעניין. מה יקרה אם אני אעשה דבר כזה? נניח, אני אגיד, אוקיי, אני רוצה לשמור את הפונקציה say hi במשתנה. const say hi. שווה למה? ל-user נקודה say hi, בסדר. סבבה? מהמם, נכון? מסכימים? הגיוני? מהמם. אם אני יופי. עכשיו אפעיל את say hi, מה אני מצפה לראות בקונסול? שלום, אני רחל. שלום, אני רחל. אבל אופס, שגיאה. בגלל מה שהדיסק השגיאה? הזה לא שלום, קיים אני. אצלנו. בדיוק. עכשיו, ברגע שאני קורא ל-say hi בצורה עצמאית ולא user נקודה say hi, אז this הוא כבר לא user. this נקודה name זה כבר לא user נקודה name. בסדר? כי לקחתי, חילצתי אותה החוצה. בסדר, אגב, זה אותו דבר, אני גם יכול לעשות את זה בדיסטרקשן, נכון? אני יכול גם לכתוב ככה? נכון? זה אותו דבר? אה, עם דיסטרקשן שלפתי מתוך user את הפונקציה say hi. כן. אותו עניין. ועדיין זו אותה שגיאה, כן? אני לא יכול, כי בגלל איבדתי... שזה לא פונקציה בתוך פונקציה, הוא לא יודע לעשות לך closure. בגלל שזה פשוט key לא, לא, זה באובייקט. בכלל לא קשור לקלוז'ר עכשיו, זה לא קשור כן, לקלוז'ר אני בשום אומר, צורה. בגלל שכאן זה זה קשור key לדיס, זה באובייקט. קשור לדיס. קשור כן, אני לדיס, זה אומר. קשור לדיס. בדיוק, למי הפעיל אותי? ברגע שהוצאתי אותה החוצה בדיסטרקשן או בצורה הזאת, say hi שווה ל-user.say hi, עכשיו הוא לא יודע ש-user הפעיל את הפונקציה say hi, ולכן המשמעות של this.name הוא לא יודע מי זה. בסדר? בדיוק. לכן, מה האופציות? לפעמים צריך לעשות דבר כזה, בסדר? אני לא רוצה להתעכב על זה, אבל אפשר בעצם להגיד ל-say hi, בסדר? בעצם, say hi שווה ל-say hi נקודה bind על user. המשמעות של הדבר הזה בעצם, עכשיו הפונקציה say hi היא חיצונית, נכון? אני רוצה להצמיד לדיס, אני רוצה להגיד לה, user זה הדיס שלך. אפשר לעשות את זה בעזרת המתודה bind. המתודה bind נועדה בעצם לקחת פונקציה מסוימת ולהגיד לה, קחי את זה כדיס, ואז בתוכה אני יכול להשתמש בדיס למרות שאין לה את הדיס הזה. בסדר? אז יופי. זה באמת, ועכשיו זה יעבוד. עכשיו הדבר הזה יעבוד. יש? איזה כיף. או שלא, רגע, שנייה. ברור, כי זה קונסט, כן? אני לא יכול לעשות השמה לקונסט, בסדר? טוב. יפה, יפה. יש, עכשיו אני רואה שלום, אני רחל. אז זה דרך אחת עם הביינד, בסדר? יפה, אז זה הבנו, זה מצוין. עכשיו, בואו נראה משהו מעניין. אמרנו שלכתחילה, אם אני אקרא ל-user.say hi, זה חייב לעבוד, נכון? כי אני מפעיל אותה דרך user, ואז הוא יודע מי זה הדיס. user.say hi, נכון? מהמם. צריך לעבוד. בואו נראה. עובד. יפה. אבל מה אם הפונקציה הזאת לא הייתה פונקציה רגילה, אלא הייתה arrow function, כלומר ככה, נכון? היא נקודותיים, arrow function. ברגע שהיא הופכת להיות arrow function, שימו לב, arrow function תמיד בעצם מאבד את הדיס, זה ההגדרה שלו, הוא מאבד, הדיס של arrow function לא יהיה מי שיפעיל אותו, ולכן כרגע אם אני אריץ את user.say hi, מה אני הולך לקבל? שגיאה לכאורה, לא? הופ, שוב, שגיאה, רואים את השגיאה? בסדר? מה הוא יגיד לי? cannot report of a different reading name, כלומר, הוא לא יודע מה זה this.name, כי name לא נמצא ב-this, כי this זה לא user. אז נשים לב שכשאנחנו מייצרים פונקציות בתוך האובייקטים, לרוב תמיד נרצה שה-this שלהם יהיה user.
שנוכל להפעיל אותם בצורה הזאת, user.say hi, ולא נצטרך עכשיו לקחת את say hi ולהגיד לו bind וכן הלאה ובלאגן. בסדר? אגב, אני חושב ל-arrow function, כלומר אם אני אעשה let, נגיד, נשלוף רגע את say hi, שווה ל-user, ושלפתי את say hi, אני חושב שאי אפשר לעשות ל-say hi bind. אם הוא arrow function, say hi שווה, כאילו אני אומר לו, שווה, ל-say hi נקודה bind user, לדעתי זה לא יעבוד הדבר הזה, אם בוא אני זוכר נראה. טוב. אני חושב שאי אפשר לעשות bind על arrow function. הנה, הוא גם מראה פה בשגיאה, אתם רואים, אבל בסדר, בואו נריץ. בום, ראיתם שקרסתי? למרות שכשמקודם זה היה פונקציה רגילה, והוצאתי אותה, הצלחתי. ל-arrow function אי אפשר לעשות גם bind, בסדר? ולכן, כשאני תמיד מגדיר מתודה בתוך אובייקט, היא לעולם לא תהיה arrow function, כמעט אף פעם, בסדר? זה הגיוני? יופ. כלומר, זה יהיה כן. say כמו שצריך בצורה הזאת. say פשוט ככה, בתחביר הקל כמו בג'אווה, באמת זה נראה ממש כמו בג'אווה, רק לא אומרים את הערך המוחזר ואת הזה, אבל say ועכשיו user.say ידע לעבוד כמו שצריך, ולא יאבד את הדיס שלו. הוא ידע מי זה דיס, הוא ידע שניים זה בצורה הזאת, הוא ידע שניים זה באמת הערך שבניים, שזה רחל, כן? שלום, אני רחל. אחלה, מצוין, אז זה ובשביל לגבי הקטע, ההבדלים, זה הבדל אחד. מה זה? ובשביל הקטע, אם אני כן ארצה לעשות ב-arrow function, אני אצטרך לעשות user.name, כי השם האובייקט הוא user. את זה הוא יבין. user.name אני אוכל לגשת, כן, אבל אני מתכוון, הפונקציה לא תדע להכיר את דיס, היא לא תדע מי זה דיס. כן, המילה דיס סבבה. לא תהיה ברורה. אוקיי. הוא לא ידע שדיס זה כל המאפיינים של יוזר, ולכן זה כזה לא רלוונטי. אז זה הבדל אחד, אמרנו הבדל אחד מבחינת דיס. arrow function מאבד את הדיס, בשונה מפונקציה רגילה. הבדל שני, הבדל הרבה יותר פשוט, זה כשאני מייצר arrow function, אני יכול, כשאני מייצר פונקציה רגילה, function, נגיד sum, נניח, אחלה פונקציה, אני יכול להפעיל את sum גם למעלה, מעליה, למה? כי ל-arrow function יש מנגנון שנקרא hoisting לפונקציות רגילות. פשוט כשהקוד מתבצע, הוא קודם כל עובר ולוקח את כל הפונקציות למעלה. ואז מאחורי הקלעים זה נחשב שהפונקציה הזאת באמת נמצאת מעל השורה הזאת, ולכן הוא יודע מה זה שם. לעומת זאת, אם זה יהיה arrow function, הוא לא ידע מה זה. סבבה? בסדר? ההבדלים ברורים? או שצריך להראות את זה? אם אני עכשיו מריץ את הקוד הזה, בצורה הזאת, הוא ידע להתמודד איתו. אפילו בוא נעשה בשביל העניין, לוג של שם עם 5 פלוס 6, בסדר? 11 אני רוצה. באמת, אם אני מריץ את זה, בואו נראה שזה עובד. 11. סבבה? עכשיו, מה יקרה אם הפונקציה הזאת לא תהיה פונקשן רגיל, אלא תהיה בצורה, נגיד, בוא נגיד אם היא תהיה ככה, קונסט, זוכרים שאמרנו שאפשר גם לעשות השמה לפונקציה, קונסט סם שווה לפונקשן רגיל, בצורה הזאת, ואז לא צריך לכתוב פה סם. כאילו אפשר, אבל זה מיותר. אמרנו את זה בתחילת שיעור. נריץ את זה. הופ, הגיע. שמים לב, ברגע שהפונקציה כתובה בצורה שהיא לא פונקשן נקי, אלא אנחנו עושים לה השמה למשתנה, אז הוא כבר לא יודע מה זה סם. למה? כי המנגנון של הדחיסה למעלה לא עובד. כשאני כותב ככה, זה הצורה היחידה, כשאני כותב function כמו שצריך, אני אוכל לקרוא לה מעל. אם אני כותב, שם את זה במשתנה, או כותב לחלופין arrow function, ש-arrow function חייבים לשים אותו במשתנה, כי זה הצורה שכותבים arrow function, ככה, אז אני לא אוכל לקרוא לה מעליה, אני חייב לקרוא לה רק מתחתיה, מתחת לאיפה שהצרתי אותה. אז זה שתי הבדלים. אמרנו הבדל אחד בדיס, הבדל שני, שאני כותב function כפונקשן נקי, אני אוכל לקרוא אפילו מעליה. אפילו מעל אני יכול לקרוא לפונקציה מעל איפה שהצרתי אותה. ההבדלים ברורים? כן. יופ. טוב מאוד. טוב מאוד. אחלה, אני יודע שזה הרבה חומר, אבל אתם תפגשו את זה שוב. זה דברים שאתם צריכים לדעת את התיאוריה. ברגע שאתם תדעו את התיאוריה, אתם תבינו למה יש באגים, ואז תבינו איך לחפש ולמה לפתור. אם אתה זה שם הרעיון. פונקציה במשתנה, אתה לא יכול לזמן אותה מעל. אם אתה רוצה לזמן אותה מעל, אתה צריך או בפונקשן, לא, זהו, אתה פשוט צריך בפונקשן. מה זה פונקציה משתנה? בתוך אובייקט אנחנו מתכוונים. רגע, שנייה. כן, כן, הבנתי, כן, כן. אם אתה עושה פונקציה כהשמה למשתנה, מצוין, מדויק. אה, ואנחנו מתעכבים בלדבר על callback. עכשיו, היות וזה נושא שאני צריך אתכם סופר מרוכזים, בואו נעצור רגע את ההקלטה, נעשה איזה הפסקונת. כי זה האישו בג'אווה סקריפט. זה גם בדרך כלל מה שהכי קשה להבין. אז שנייה, אני אעצור את אוקיי. ההקלטה. אה, טוב, אז לפני שאנחנו נכנסים לדבר על callback function.
קודם כל, חשוב להבין שפונקציה היא כמו כל ערך אחר בג'אווה סקריפט, כמו שיכול להיות לי קונסט, בסדר? x שווה, שווה לערך מסוים שיכול להיות מספרי, יכול להיות אובייקט, נכון? יכול להיות מערך, יכול להיות true, יכול להיות undefined או דברים כאלה. גם פונקציה היא סוג של ערך, ו-x יכול להיות שווה לפונקשן כלשהי, סבבה? כן. עד כאן זה ברור? יופ. אחלה, מצוין. ברגע שאנחנו מבינים שפונקציה היא סוג של ערך בסך הכל, שאפשר לאחסן אותו במשתנה בדיוק כמו כל ערך אחר, מערך, אובייקט, מספר וכו', סטרינג, אני מבין שאני גם יכול להעביר לפונקציה, נכון? פה אני יכול להעביר פרמטרים? מהמם. מה אני יכול להעביר כשאני קורא לפונקציה x הזאת? כל דבר שבא לי, נכון? כן. מסכימים? ואם יופ. בא לי להעביר לפונקציה, אתה יכול? כן. אני רוצה להעביר לפונקציה שיודעת לעשות console.log hello. נכון? זה מה שהעברתי לה פה כרגע? מהמם. כן. לאן זה נכנס הפונקציה הזאת? לאיפה? לפרם. לפרם, נכון. ואם אני רוצה להפעיל אותה, מה אני צריך לעשות? לכתוב פרם ולהפעיל, נכון? מה? כן, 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 כי אתה הכנסת פונקציה, כן, נכון. כן, הרי אם פרם הוא פונקציה, אמרת שזה כן, נכנס לתוך פרם, נכון? כן, כן. אז אם אני רוצה להפעיל את הפונקציה, אני צריך נכון. להפעיל את פרם, נכון? כמו ש-x הכנסתי לתוכו, עשיתי לו שווה לפונקציה, וכדי להפעיל את x פתחתי סוגריים עגולים, נכון? כן. בדיוק אותו דבר. יפה. אם אני מריץ את זה עכשיו, מה יקרה? זה ידפיס קונסולוגלו. נכון. ולמה? כי אתה זימנת פונקציה שבתוכה יש פונקציה הנה. שמפעילה סטיילו. לא, זימנתי פונקציה, שלחתי לה איזה פונקציה. הפונקציה הזאת חייבת להתבצע, נכון? הפעלתי את פונקציה x, נכון? היא מתבצעת, היא קיבלה את הפונקציה פה לתוך הפרמטר פרם, ואז היא הפעילה את הפונקציה פרם. מה הפונקציה פרם עושה? את הדבר הזה. זה יופ. ברור? כיף עכשיו, גדול. זה ברור שנייה, אבל יש לי עוד שאלה. ה- ההפעלה של הפרם חייב להיות שבעצם, נכון, יש לך למעלה בפונקשן פרם, היא אמורה לקבל בעצם רק פונקציה. אם היית נכון, עושה עכשיו, נכון. אם הייתי מעביר לה משהו שהוא לא פונקציה, הייתי מקבל שגיאה, כי הוא אומר לי, פרם זה לא פונקציה, איך אתה מפעיל את זה? אם הייתי מעביר פה הבנתי, 100, כן, אם אני הבנתי. אעביר פה 100, כמובן, אני אקבל שגיאה, אני אנסה להפעיל את הערך 100, אי מהמם. אפשר לעשות דבר כזה, ולכן, כל עוד הנה, לא כן, כתבתי את שורה ראה מה 2, השגיאה? הוא יגיד לי, type כן, error כן. פרם is not a function. כל עוד לא כלומר, כתבתי את שורה 2, פרם יכול להיות כל דבר. ברגע שכתבתי את נכון, שורה 2, אז... הוא חייב להיות פונקציה, ולכן מה בדרך כלל אנחנו גם נעשה? אנחנו נעשה דבר כזה, if, מה if ככה, if, type of פרם, רק אם הוא שווה לפונקשן, וכן, אנחנו נדבר על זה שיש גם type of function, רק אז תפעיל את פרם, שווה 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 בסדר? בגלל שזה הסוג, נכון? זה הרעיון. הכל טוב, זה לא משנה, זה בסדר. זה לא כאילו, משנה. שזה לא יהיה הטקסט פונקשן, בסדר, נכון, אתה צודק, נכון. בסדר, אז פרם, ועכשיו אם אני אעביר פה 100, אני לא אקבל שגיאה, הוא פשוט לא יעשה כלום, נכון? כי ה-if לא יתקיים. נגיד העברתי איזה ערך מספרי ואני מריץ, אתם רואים שהשגיאה. לעומת זאת, אם אני אעביר את הפונקציה, אני אקבל את ההרצה של הפונקציה. יפה. יפה. אוקיי. בואו נבין עוד משהו. מה יקרה אם פה נגיד, אני אפעיל את פרם, ואני אגיד, הפעלתי את פרם, סבבה. ומה אני אעשה? אני אגיד, נניח שהפונקציה הזאת היא הולכת להחזיר איזה ערך, בסדר? היא לא הולכת לעשות קונסולוג. אני רוצה לסבך אתכם בכוונה, כי אז אתם תהיו חזקים על זה. נגיד שפרם, בסדר? שהעברתי לפה, זה פונקציה שמצפה לקבל איזה x ולעשות return x כפול x. סבבה עד כאן? עכשיו אם אני שואל, מה זה פרם? פרם זה פונקציה שמקבלת פרמטר ומחזירה אותו כפול עצמו, נכון? כן, יפה. אז כשאני קורא לפרם, מה פרם מצפה לקבל? מספר. x כלשהו, נכון? אז קראתי לפרם, ומה אני אעביר לו? בוא נעביר לו מספר, נגיד 3. מה פרם הולך להחזיר? 9. 9. ואם הפונקציה הזאת תחזיר את מה שפרם מחזיר, אז מה הפונקציה הזאת x תחזיר?
9. 9, נכון? ולכן אם אני אעשה פה קונסולוג, למה הפונקציה הזאת החזירה? בואו נראה מה הפונקציה החזירה, אני מעביר לה את כל הדבר הזה, כדי לראות את זה. מה אני הולך לקבל? 9. יש? יא. קצת יא. יותר ברור, שיהיה קצת יותר ברור? קצת יותר ברור זה פשוט לעשות את הקונסולוג שורה אחת מתחת, ואז פשוט לשים את טקסט. הנה, כן, בדיוק. בסדר? רץ, שמרתי אותו, וזה משתנה. כן, כן. העברתי, בסדר, מה עשיתי פה? אני רוצה להדגיש. בעצם קראתי לפונקציה, ואחד מהפרמטרים שאני מספק לה, הפרמטר הראשון במקרה הזה, זה לא ערך מסוג מספר או סטרינג או משהו כזה, זה פונקציה בפני עצמה, פונקציה אחרת. יכול להיות שזה יהיה אומרני מה שאני אומר, אבל יכול להיות שזה טיפה נוגע בפעולות רקורסיביות, לא, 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 כי זה בשום בעצם צורה. פונקציה שקורית לעצמה, כי אם, הרי לא, היא לא x, קוראת לעצמה. היא מפעילה את למה? אבל הפרמטר שהיא x מקבלת. היא בוא נתחיל, x זה פונקציה, נסכים איתי ש-x לא, זה לא, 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 פונקציה? לא, לא. נכון, ה-X זה שנייה, פונקציה. שנייה, שנייה, שנייה. זה לא, זה משתנה. x זה פונקציה? זה פונקציה, נכון. נכון? יופי. מה אני עושה? אני אומר לפונקציה, שתקבל את x, לא, זה X לא, היא לא משתנה, מקבלת את אני x, יכול היא לקרוא מקבלת לזה גם פונקציה Z. אחרת. אם הייתי כותב פה את הדבר הזה, x, אוקיי, נכון, סבבה, הבנתי את פעולה הטעות, הבנתי את רקורסיבית. הטעות. אם הייתי מפעיל את x, אבל x מקבלת פונקציה אחרת, ומפעילה את הפונקציה הזה. לא, הוא אומר, הפונקציה הזאת. לא, פשוט כי זה X ו-X, אבל ה-X בפנים בתוך הפונקשן יכול להיות לא, גם לא, Z. לא, הבנתי את הטעות שלי, בסדר, הבנתי. נכון, נכון. רקורסיה אין פה, בסדר? טוב, סבבה. זה הבנו, אנחנו רואים נחמד. יפה. רוצים? טוב, אחלה, זה טוב, הלאה, קדימה. אה, אני רוצה רק לראות עוד דרך שזה יהיה ברור, כן? יכול להיות שהפונקציה הזאת שספציפית מוגדרת פה, תהיה מוגדר פה, לא יודע, const func, נכון? שווה לדבר הזה. מסכימים? יא. יש? ואז מהמם. אני לתוך x יעביר את func, זה גם סבבה, נכון? אותו כן. עניין בדיוק, במקום לכתוב את כל הדבר הזה פה, כתבתי את זה משתנה והעברתי. מהמם. ואז func נכנס לתוך פרם, נכון? ולכן זה console.log יהיה גם 9, אותו דבר בדיוק. כן. יפה. שימו לב, חשוב מאוד להבדיל. יש, מה שעשינו פה קודם כל זה נקרא שליחה של פונקציה כפרמטר לפונקציה אחרת. ההגדרה ברורה? שלחנו את הפונקציה func כפרמטר לפונקציה אחרת, שזה הפונקציה x. בסדר? כן. יפה. בואו נבדיל הבדל גדול בין להשתמש בפונקציה כערך. למשל, מה ההבדל אם אני אעשה לוג לפונק בצורה הזאת, או לוג לפונק עם 5? מה ההבדלים? יש פאנק לא יכול לפעול אם לא שמת לו 5. יפה. כלומר, אם אני עושה לוג לפונק, מה אני רוצה? להדפיס את הערך של הפונקציה, לא להפעיל אותה, נכון? יש? הנה הפונקציה. זאת הפונקציה. הבנתי, הבנתי, יפה. יפה, ואם אוקיי. אני קורא לה וכבר, או יפעיל אותה עם פרמטר, בלי פרמטר, לא משנה מה, אני כבר מפעיל את הפונקציה. אני מקבל ולכן ריטרן. חשוב מאוד, ואז מה אני אקבל? את ה-return value, נכון? כן. אני אקבל 5 כפול 5, 25. סבבה? טיל. אז אוקיי. תשים לב, כשאני רוצה להשתמש בטכניקה של callback, להעביר, ותכף נדבר למה זה כל כך שמיש, להעביר פונקציה לפונקציה אחרת כפרמטר, אני חייב לשים לב שאני לא בטעות מפעיל אותה. למה? כי מה קורה אם אני מפעיל אותה? נגיד והפעלתי אותה, והעברתי ל5, נניח. מה מה חזר לפה? שיועבר זה רק הריטרן. מה, זה לא מה יועבר, יחזור במקרה הזה? זה לא יועבר בתור מה פונקציה, זה יחזור? יועבר בתור מספר, 25. נכון, מה כן יעבור במקרה הזה? 25. 25, ואז 25 ייכנס לתוך x לתוך פרם, ואז מה יקרה? לא יופעל כלום, כי הוא לא type of function, נכון? הוא מספר. כן, וואי, יאללה. יואו, בסדר? מגניב. לשים לב לזה, זה חשוב. כשאני מעביר פונקציה, אני לא מעביר את ההפעלה שלה, אני מעביר את הפעולה עצמה בעצם. מה הכוח שאני מקבל פה? יש לי אפשרות להעביר פעולה לפעולה אחרת כדי שהיא תפעיל אותה. זה ברור? הקונסולוג הזה שאתה עשית, הוא פוצץ את המוח יופי. מזל שעשית אותו, זה גרם לי להבין ממש. אחלה. עכשיו רגע, לאט לאט, בהתחלה. אוקיי, סבבה לגמרי. אז הבנו שאפשר לשלוח פונקציה כפעולה לפעולה אחרת. לא להפעיל אותה. כלומר, אם השורה הזאת, זה ברור לכם שאם השורה הזאת לא תבצע, לא תזמין את פרם, הפונקציה מעולם לא תפעל, נכון? כן, בטח. ברור. מצוין. מכאן אני עובר לדוגמה אחרת. יש לנו, בסדר.
מה הפואנטה בקולבק? אז שימו לב, קודם כל, מה קולבק בעצם מאפשר לי? ברגע שאני אומר את המילים האלה, אני מאפשר להעביר פעולה כפעולת המשך לפעולה אחרת, בעצם אני מעביר רק את הפעולה. מי יפעיל את הפעולה הזאת? הפונקציה שהעברתי לה, נכון? איפה אני משתמש בזה בלי סוף? אני מזכיר לכם. אתם זוכרים את הפונקציה add event listener, כל הדבר הזה? כן, נכון. אני כותב, אני מאזין לקליק נגיד. מה אני נכון. מעביר אחרי זה פה? מה אני מעביר פה? פונקציית חץ. פונקציה. אני לא קורא לפונקציה. אני כותב פונקציית חץ או פונקציה רגילה, מה שבא לכם, זה לא משנה, כן? אבל אני מעביר פה איזה פונקציה. נכון? אני גם יכול לכתוב אותה בחוץ אם בא לי, כן? לא יודע, לא יודע, סתם ניצור פונקציה נגיד, פה מעל, נקרא לה do something, בסדר? עכשיו, היא עושה משהו, ואני, אם אני רוצה להעביר אותה לקליק, אני אעביר אותה ככה, נכון? אני חייב לשלוח אותה כפעולה, ולא כהפעלה, נכון? נכון, כי אני רוצה שהיא תופעל רק במקרה שהתנאי מתקיים. אני בדיוק, אוכל אני רוצה להפעיל. שהיא תופעל כשיהיה קליק, ולא ברגע שהקוד ירוץ ויראה את הפונקציה add event listener, ואז הוא יפעיל אוטומטית גם את do something. מזכיר לכם שיש לנו פונקציה, הרי פה יש קריאה לפונקציה, add event listener זה פונקציה, נכון? נכון? מסכימים? היא פונקציה בעצמה, add event listener. מקבל ו-do פרמטר של something, דו-סמפינג, כן, יפה. do something זה גם, רגע, זה גם פונקציה. איזה פונקציה תרוץ ראשונה? הפונקציה add event עד listener או איבנט, הפונקציה do something? עד איבנט. לא, הפונקציה הפנימית ביותר, זה הכללים, ככה זה בתכנות. בסדר? מזכיר לכם, בואו נעשה דוגמה פשוטה, ואז אתה תבין מה אני מתכוון. אם יש לי, בואו נשאיר את זה בהערה רגע. יש לי דבר כזה, אני רוצה לעשות קונסול, נכון? קונסול נקודה לוג, נכון? לוג זה פונקציה בתוך האובייקט קונסול? כן. יפה. ואני רוצה פה להשתמש במט נקודה מקס. בואו נעשה לנו את זה יותר נוח, הנה תראו שיהיה לנו זה. נחמד, נשתמש בדיסטרקשן, קונסט. מקס שווה, כן, וופ, שווה למט. יש, סבבה? ואז מהמם, מה אני רוצה לשלוף? אני רוצה את מקס. יש? מהמם, היות ומקס לא תלויה בשום פרמטר, אז לא אכפת לי מהדיסק, כן? מהמם. פשוט היא מקבלת שני מספרים. אני עושה דבר כזה, מקס בין 5 למקס על 6 ו-7. איך זה הולך לרוץ הדבר הזה? קונסולוג ברור שהוא ירוץ אחרון, נכון? כי הוא צריך לעשות פה חישובים בפנים. תמיד, תמיד, תמיד הפונקציה הפנימית ביותר תרוץ, ראשונה. ולכן קודם כל היא תתבצע הערכה של מקס בין 6 ל-7. מי גבוה כן, יותר? יפה, הבנתי. מי גבוה יותר יוחזר 7. כן. 7 הוחזר. ואז יש ואז הערכה נוספת של מקס ו-5 ו-7. מה יוחזר? 7. שבע. יפה. ואז לאן זה יוחזר? לתוך הקונסולוג, בסדר? בעצם הפונקציה מהמם. הזאת מעריכה את עצמה, מחזירה את הערך 7, ועכשיו יש קונסולוג 7, בסדר? תמיד כן. הפונקציה הפנימית ביותר תרוץ. מצוין. אז אותו דבר פה, כן, ברור. אם אני עושה ככה, מה ירוץ קודם כל בלי לחכות לשום דבר? יפה. הפונקציה do something, ואז תתבצע, ואז בעצם כשיהיה קליק, מה הוא ינסה להפעיל? את הפרמטר ש-do something יחזירה, יפה. נכון? ואם זה לא פונקציה, זה יהיה שגיאה. וזה בכלל או יביא שגיאה או לא יודע מה, כי זה לא יכול לבצע את הפרמטר הזה. הפרמטר הזה הוא לא נכון? פונקציה. אגב, רגע, בוא, לא לסבך אתכם יותר מדי, אבל אם זה כן יחזיר פונקציה, זה יהיה סבבה. נכון? כן, אבל למה? בדרך כלל זה לא כי מה זה שקורה. מריץ את זה, אבל זה לא יקרה בקליק. זה קודם כל יריץ את זה אוטומטית, כשהוא ירוץ על הקוד יחזיר בפעם לך הראשונה. פונקציה, ואז יחזיר הקליק. פונקציה לפה בפנים, ואז הקליק יפעיל אותה. נכון, יופי, יופי. זה עובד טוב, אתם מבינים טוב, אחלה. טוב, אז איפה אנחנו משתמשים בקולבקס מעבר לאיבנטים? ראינו שקולבק באיבנטים זה הדבר הכי פשוט. אני רוצה כשיהיה קליק להפעיל פעולה, אז אני שולח את הפעולת המשך כשהאיבנט יתבצע, נכון? אז יפה, כל האיבנטים בג'אווה סקריפט הם בעזרת קולבקים, בעזרת שימוש בקולבקים. זה ברור? כן. איפה אנחנו עוד משתמשים בקולבקים? שימו לב. תנסו לחשוב רגע, אתם משתמשים בזה הרבה. אני זורק, כן, אבל הייתי אומר ש-use state ב-React. לא, יוסייטו, אפשר להעביר לו קולבק, אבל זה בכלל לא רלוונטי. לא. ג'אווה סקריפט, עזבו ריאקט עכשיו. כאילו, ג'אווה סקריפט פשוט. ריאקט גם יוסטייט, זה פונקציה, מה? זה ג'אווה סקריפט. חבר'ה, תחשבו רגע, כל הפעולות, מתי אתם מעבירים פונקציה? זוכרים את הדבר הזה? נקודה מפ, כן. מה הוא מקבל פה? פונקציה, נכון? הוא מקבל פעולת המשך? הוא מקבל פעולת המשך. הוא לא מקבל יודע. פונקציה. הוא לא מקבל איך מערך. אני עושה מפ על מערך? לא, מערך, לא, על מערך נכון. מפעילים מפ. נכון? מה אני עושה מפ, ואז? מה אני מעביר פה ואז במפ? את אני מעביר הפונקציה. לוקח איזה אייטם, נכון.
עושה חץ, כמו בקסם, ויכול לבחור אייטם כפול 2 נגיד, ואז מה זה ייצור הדבר הזה? אם אני אשמור כל פה, המערך פשוט בשתיים, כאילו יכפיל את כל ה... נכון, נכון, יאללה, סבבה, מצוין, נכון? אם אני אדפיס את זה, כן, ברור מה זה עשה, סבבה, נכון? העלה פי 2 את הכל, יפה. נכון. עכשיו, תראו איך הפלא הזה עובד. קודם כל, אני מבין שהדבר הזה זה בסך הכל פעולה, שסיפקתי פעולה, כן, יופי, זו התחלה טובה. זה אומר שאני יכול להוציא אותה רגע החוצה, נכון? בוא נקרא לה קונסט, מולט, שווה לדבר הזה, סבבה, נכון? ואז מה אני מעביר פה בפנים? את מולט. כמובן, כמובן, מזכיר, אני מעביר ולא מפעיל. מפעיל, נכון. כי זה יפה. פרמטר נכון, אני שולח את הפונקציה כפרמטר. עכשיו, רגע, מאיפה הגיע לפה האייטם הזה? שאלה טובה, האייטם הזה זה פרמטר במולט. רגע, נכון. אז בהכרח שהפונקציה map, כשהיא קוראת לפונקציה מולט, היא מעבירה לו משהו, נכון? כי אני אוסף פה משהו. נכון. נכון מאוד. מעבירה לו את ה-R במיקום I. היא מעבירה לו את... R במיקום I. את המיקום I במערך. לא, ספציפית פה היא לא מעבירה לו... כן, היא מעבירה לו את המכון, את המערך במיקום מסוים. כן, היא מעבירה לו ערך, אבל זה איזה ערך מספרי, נכון? זה יהיה 1, כן, כן, 34 לפי כן, כן, הסדר, כן. נכון? לא I, אבל... כאילו, ואז היא מעביר... תעשה return לאייטם כפול 2, יפה. הלאה, קדימה. איך אנחנו הולכים להבין איך זה פועל? אנחנו הולכים לדרוס את המפ המקורי על מנת לממש את המפ בעצמנו. בסדר? מה זה אוקיי, אומר? מפ, הרי מפ ממומש מאחורי הקלעים, נכון? נכון. אז אנחנו אני עומדים... הולך לממש אותו. איך אני הולך לעשות את זה? אתה אומר, אני אנחנו אגדיר איזה עומדים... מערך. זה מחדש עכשיו? כאילו, זה... כן, אני מגדיר את המפ בעצמי, שים לב מה אני עושה. אני מצייר איזה מערך נחמד של מספרים, נגיד, יהיה קל. נחמד, אוקיי. סבבה. ומה שאני עושה זה, זה קווים של אני אוטובוסים, כותב, רק רציתי להגיד. אנחנו נדבר בדיוק אחרי העניינים של קולבק, מאיפה הוא מקבל את כל המתודות האלה שנקראות כל אלה. בסדר? הוא עובר תהליך מסוים, שהוא יורש מאובייקט מטייפ array, ואז הוא מקבל את כל המתודות האלה. עכשיו, אני כותב סתם arr.map, שנייה, ובמקום סתם, אבל להפעיל, למה הורשה? זה לא הורשה, למה הורשה? אתה פשוט משתמש בטייפ של מערך, אז אתה מקבל את כל זה כמו כן, קלאס, אתה נכון. מקבל את כל הפונקציות שיש, כן, כל אבל הפונקציונל. ה-R הזה הוא... נכון, נכון, אבל... נכון, נכון, אבל תחשוב ש... אתה יכול להסתכל על זה ככה, סבבה. בסדר, אבל אין פה טייפים באמת, אתה מבין? כשאתה פותח את יש, הסימן הזה, אין טייפים בג'אווה סקריפט. כשאתה פותח את הסימן הזה, הוא יודע שאתה רוצה להשתמש ב-array. ואז מה זה נו ה-array? יפה. אמרנו שכמעט כל דבר הוא אובייקט, נכון? מהמם. בסדר? אבל אז יש הבדל ספציפית בין array זה אובייקט, יש הבדל בין מערך נכון? לאובייקט, נכון, נכון, הם שניהם אובייקטים, אבל מטייפים אחרים, נכון. כאילו בדיוק. ממחלקות אחרות, המחלקה array הוגדרה בצורה מסוימת, והמחלקה אובייקט בצורה אחרת, ולכן יש להם מתודות שונות ופונקציונליות שונה, נכון, אנחנו נראה את זה, בואו לא נתעכב על זה עכשיו. אז ARR map, מה שאני כותב זה דבר כזה, שווה, רק כדי שתבינו. ועכשיו סתם, נניח, אם אני אומר ש-ARR map שווה לפונקציה שעושה קונסולוג, hello, אני רק רוצה שתקלטו, אז מה שעשיתי בעצם זה דרסתי את הפעולה map הטבעית שנמצאת עבור ARR, ש-ARR אוטומטית יורש ומקבל אותה עם כל המתודות שיש למערך, ועכשיו אם אני אפעיל את ARR נקודה map, אז מה יקרה? קונסולוג hello. זה ברור קודם כל? ברור שאני רואה קונסולוג hello? Yes. בסדר? אם לא הייתי כותב את השורה הזאת, אז הוא מצפה שאני אעביר פה מה הפונקציה. ואם אני הוא לא ייתן אעביר מה אני אקבל? פונקציה. שגיאה, נכון? כן, ברור? אחלה, מצוין. הוא אומר לי, undefined is not a function, לא העברת כלום. הוא מצפה לקבל נכון. פונקציה. יפה, אז דרסתי את הפעולה map. קודם כל אני מראה לכם שאני שולט בה, נכון? זה א'. עכשיו מה שאני עושה זה AR.map, לא שווה לדבר הזה, אני רוצה להתחיל לממש את הפעולה map המקורית. אז בואו אוקיי. תעזרו לי, נעשה את זה ביחד. AR.map שווה דבר למה? ראשון צריך לולאה שתעבור על כל המערך. ברור, רגע, ברור שהוא שווה לפונקשן, נכון? בסדר? כן, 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 אחלה, נכון. מצוין. מהבסיס, מהכי נכון. בסיס, צודק, כן. הלאה, פונקשן. יפה. כשאני קורא ל-AR.map, מה אני מספק לפונקשן? פרמטר כלשהו, נכון? אז בואו נקרא לזה פארם, נכון? כן, יפה. מה הפארם הזה? אתה יודע איך משתמשים במפ. מה זה הפארם הזה בדרך כלל? זה כשאני אקרא פונקשן. ל-AR.map, איזה סוג? סוג אה, של פונקשן, נכון? כן, הוא כן. הולך להיות פונקשן. יפה מאוד, מצוין. שים לב עכשיו מה אני עושה פה. פונקשן חץ. אתה יודע מה? יותר קל, אני לא רוצה להתחיל ממפ, אני רוצה להתחיל מ-for each. זוכרים ההבדלים בין for each למפ? נו, אני לא.
מפ מחזיר מערך, for each לא עושה כלום חוץ מלעבור על הכל. מפ מחזיר מערך חדש. אוקיי, אז בפוריץ' אם אני רוצה לעשות פעולות אני צריך לעשות אותן, בפוריץ' פשוט אתה צריך עובד. ליצור בעצמך מערך. כן, AR.for each זה בעצם, אתה רואה? זה פשוט דרך לעבור על הזה, ואז לא יודע, להדפיס, נגיד להדפיס את המערך. זה סתם אני. הבנתי, להדפיס את זה פשוט המערך, אני לא צריך. זה קיצור של לולאה עם כל ה-I עד סוף המערכת, זה קיצור של זה, קיצור. כן, בדיוק. אני יכול להגיד לרוץ ולהדפיס כל איבר בחזקת 2. סבבה מה שאתה רואה פה? כן, מה הבנתי. שחשוב זה שתבין שהיא לא עושה return. הפונקציה for each לא עושה return לכלום. כלומר, פה אם כן, אני אנסה לתפוס משהו אני אקבל undefined. כן, היא רק מבצעת את הפעולה. יפה. נריץ את זה נראה, כן, ברור. יש? רצה על כל האיברים, בסדר? אחלה. כן, כן, כמובן, עשתה אותם בחזקת 2, הדפיסה אותם בחזקת 2, לא שינתה את המערך. כן, אחלה. יפה. אז אני עושה את for each, אני ממש את for each. AR.for each שווה לפונקשן. מה היא רוצה לקבל? איזה פארם, נכון? הפארם הזה הולך להיות פונקציה, יפה. מה קורה פה בפנים מאחורי לא. הקלעים? מתבצע איזה for, נכון? רגע, אתה עושה פוריש כי אתה פשוט רוצה אחרי זה להשוות את זה למאפ לראות שהם עובדים יחד, כאילו זה הרעיון? לא, מה פשוט קצת יותר מורכב לממש, אז אני רוצה להתחיל מהכי בסיס. for each לא מחזיר מערך, מה מחזיר מערך? יותר קשה. for אוקיי, each מה הוא בסך הכל עושה? שים לב. for מקבל each עושה את הדבר הזה. פרם הזה זה נכון. המערך, נכון? רץ מ-i, אתה רואה את כן, i? רץ אוקיי. מ-i, 0, עד i קטן מדיס נקודה length. מי זה דיס? מי הפעיל את for each? אה, הרר, כן, בסדר? אז זה הרר נקודה length ודיס נקודה length, סבבה? כן, אז אני צריך לעשות פה i פלוס פאנקשן. פלוס. ואז מה קורה פה בפנים? שימו לב. אני מפעיל, בעצם מה קורה? הרי זה לא באמת לולאה for each. מאחורי הקלעים היא עושה לולאה, והיא פשוט קוראת כל פעם לפונקציה שלך שהעברת, ומעבירה לפונקציה שלך את דיס במיקום i. אתה מתחיל להבין איך זה עובד? כן, כן, לכן, כן, אם עכשיו אני אפעיל את for each, אחרי שמימשתי אותה, זה היה למעלה על מימוש, אני אכתוב AR.for each, שימו לב, זה כבר הולך לעבוד כמו for each אמיתי. כי נכון? זה מה קורה הכל. פה? אני מעביר איזה פונקציה. אני אוסף איזה אייטם, לא משנה מה, אייטם, תגיד, ומדפיס אותו, console log item. זה הפונקציה שהעברתי, נכון? מה העברתי? העברתי פונקציה שמקבלת משהו ומדפיסה אותו, נכון? מהמם. נכון? כן, עכשיו, אני פונה, אני רץ בלולאה, וכל פעם קורא לפונקציה שיודעת לקבל משהו ולהדפיס אותו, שזה הפונקציה הזאת, הרי היא נכנסת לתוך פרם, נכון? כן. וכל פעם והאייטם אני מעביר לו. מקבל את הפרמטר של דיס במיקום I. דיס במקומה יהיה אייטם, כי זה הפונקציה, הפונקציה הזאת שמקבלת משהו, קראתי לה והעברתי לה את דיס איי, אז זה מה שהיא קיבלה. מה זה דיס איי? כל פעם האיבר הבא, ואז מה כל פעם קורה? היא רצה מחדש ומדפיסה את האיבר. יש, מגניב, אה? ככה זה עובד. כן, כן, כן. עכשיו, מאחורי הקלעים, בנוסף לזה, יש לה גם מה שנקרא מימוש שלא רק, היא לא מקבלת רק את דיס במקומה, היא מאפשרת לכם גם לקחת את i וגם את דיס, אבל זה לא מעניין, זה לא משנה, לא להתעכב על זה, כן? אתם זוכרים שאני עושה אייטם, אני יכול להגיד, רגע, לא, אני צריך גם את האינדקס, אז אני יכול לאסוף גם פרמטר שני, את האינדקס. סבבה? למה? כי היא מאפשרת, היא מעבירה את הפרמטרים האלה. כן, סבבה? יפה. היא זאת מעבירה את אומרת, i בעצמו, לכן... היא מבחינתה, כשאני בונה את הפונקציה, אני מבחינתי נותן את האופציה להזין את כן, לא הפונקציה, חייבים לאסוף פרמטרים, אתה לא חייב לאסוף אבל פרמטרים מי מפונקציות, שכותב לא זה חייב ככה זה עובד. לקבל אותם. יפה, הבנתי. סבבה. נכון, נכון, נכון. אגב, הפרמטר השלישי זה ממש המערך כולו, כאילו, כן, זה כל כן. פעם ידפיס את כל המערך. אחלה, זה מצוין. יפה, אז זה for each. נחמד. והנה זה עובד, אנחנו נריץ את זה ונראה, אני מריץ. אתה רואה שאני עובר איבר ומדפיס את הכל, ואם אני אכתוב פה אייטם ותדפיס לי אייטם כפול 100, כמובן שזה יעבוד, כן? כי זה מפעיל, מה זה פארם? זה הפונקציה הזאת, הוא מפעיל אותה, מעביר לה רגע, את דיס במיקום i בג'אווה ועוד פרמטרים נוספים. אספתי רק את דיס במיקום i, רק את הפרמטר הראשון, ואז אני מדפיס כל פעם, אז זה יעבוד בדיוק באותה צורה. יש? הנה, הכל כפול 100. אחלה. זה לגבי? בג'אווה סקריפט אין דבר כזה כאילו שזה נותן לך את המיקום בזיכרון של המערך כשאני פשוט משווה את זה למערך. מה הכוונה? בג'אווה ובפייתון אם אני משווה עכשיו מערך למערך זה ייתן לי פשוט את המיקום בזיכרון. גם פה, אותו דבר, ברור, גם פה אז אמרנו, הדיס רפרנס, דיברנו על זה לכאורה זה שיעור המיקום קודם. בזיכרון של R, לא? מה? הדיס זה דיס? פשוט... כן, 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 זה רפרנס, ברור, זה רפרנס, נכון. אבל לא, אבל דרך זה ייתן הרפרנס לי את הזה, המיקום... לא, זה ייתן לי את המיקום בזיכרון, כלומר זה ייתן לי איזה סוג של איזה... כן, נכון. זה מה? תמיד ככה, זה תמיד ככה. אני אסביר לך, פשוט בג'אווה שאתה תדפיס מערך, אתה תראה כתובת. בפייתון ובג'אווה סקריפט, הקונסול יודע לאבד את הכתובת הזאת ולהציג לך את המערך בפורמט מסוים, הבנתי, כמו שאנחנו אוקיי. רגילים.
הבנתי, סבבה. מצוין. סבבה. יאללה, מימוש, זה עובד, יפה. מימוש, אני שם את הזה, מימוש, וזה קריאה למפ שמימשנו. לא למפ. or each, אני צריך לכתוב את זה בעברית, אין מה לעשות. תכתוב את כל ההערה באנגלית, זה הכי טוב. במקום להסתבך. יאללה, קיבלתי. אופס. for each method, יפה. יפה. בסדר, בעצם מה בוא נעשה שאנחנו את מה? מימשנו, אחלה. אה, יאללה, בוא נעשה את מאפ, כדי שבאמת תבינו מה הולך שם. אז איך מאפ עובד? אני גם דורס את הפעולה מאפ, הערה, נקודה. אפשר מה? להוסיף חדש, אגב, אפשר ממש לגשת למערך. נכון אמרנו שמערך זה אובייקט לכל דבר? כן. אז אפשר להוסיף לו, כמו שאפשר להוסיף לו במיקום 8 ולהוסיף לו קי, אפשר גם להגיד לו נקודה my map, אבל אני מעדיף לדרוס את המקור. אגב, זה לא משהו שאתם תעשו אי פעם, כי תחשוב, אני בפרויקט, אם אני דורס את המקור יש לי ושיניתי סיבה. בטעות משהו, כולם ישתמשו עכשיו במפ, והם מצפים שזה יעבוד כמו המקור. כן, בטח. הלאה, עד כאן זה אותו דבר, נכון? כן. הפרם הזה אני מצפה שהוא יהיה פונקציה. פונקציה. מסכים? בדיוק אותו דבר, גם מפ מקבל פונקציה, callback. זה המשמעות של callback, הוא מקבל פונקציה לתוכו למרות שהוא פונקציה אחרת. ויפה, מה קורה? אוקיי, לולאה בהכרח יש, נכון? אבל מה מפ מחזיר? מפ מחזיר מערך, נכון? נכון, אז זה יהיה return של אז מערך. אני חייב לייצר מערך, רגע, אני חייב לייצר מערך, הוא מייצר מערך חדש. new, pair. יפה, הלאה. מה קורה בפנים? רץ ולולאה, נכון? מסכים? רץ על הכל, הרי אי אפשר לעצור את הלולאות מפ וזה. הן רצות על נכון. הכל. יפה. עכשיו, לפי ברור מסמנת שאני צריך פרה. להפעיל את הפונקציה, נכון? כן. אותו דבר, אני מפעיל את פרם, מעביר לו דיס במקום i ודיס, זה הסטנדרט, זה תמיד קורה, נכון? רק שזה בסוף אבל פשוט שים return לב, של ניו. שאני... מה זה, מה? זה בסוף פשוט עושה return של new r. רגע, לא, אבל רגע, כשאני מפעיל את לא. הפעולה מפ, מזכיר לך new איך r, הפעולה מפ עובדת, ARR נקודה מפ, יש פוש, יש פה נגיד פוש, אני אומר לה לא? ככה, צריך להיות, רגע, כן, אבל אני רוצה שתהיה יותר טוב מזה, אייטם, ונכון, כשאני עושה מפ, אני מעביר איזה פונקציה, נגיד אני אעביר את זה בכוונה ככה, פונקשן בצורה פשוטה, ונכון, כל פעם הפונקשן מקבל פה איזה אייטם, או פרם, לא משנה איך תקרא לזה, ומה אני אומר? אני אומר return, נכון, אני מייצר מערך חדש והתבסס על המערך הקיים, נכון? זה מפ, מיפוי. אייטם, נגיד אני רוצה שיהיה לי מערך של true ו-false עבור המערך שלי אם הוא זוגי או אי זוגי. אז אני אומר אייטם מודולו 2 שווה שווה 0. בעצם מה מאחורי הקלעים זה הולך לעשות? אם אני עושה מפ רגיל, לא המפ שלי, מפ רגיל, לא עומד נגעתי במפ. להכניס את הערך שמוחזר בפונקציה במיקום הנוכחי של מה. רגע, אני עושה קונסט, רז שווה, ואני מדפיס את רז. מה אני הולך לראות? זה בכלל קשור להבנה של מפ. מפ רגיל, לא נגעתי, לא מימשתי כלום. מה אני הולך אני לראות פה הולך עכשיו? לראות מערך שיעשה לי true false בכל מקרה של המיקום הבוליאני הזה. נכון, בעצם יפה, אם האיבר יהיה זוגי אני אראה true, זה עומד להיות אם map, האיבר במערך, זה עומד להיות מערך שמחזיק את ה-return של הפונקציה הזאת בכל מיקום. ברור, זה map, map עובד ככה, כל פעם, הוא בעצם מפעיל כל פעם את הקולבק שסיפקנו לו, ומה שאני מחזיר יתווסף למערך. אתם מכירים map, זה לא חדש. אם יעשה run, אתם רואים איך המערך נראה? ברור? האמת איפה אני שיש כמעט ערך אף פעם זוגי לא רואים כתבתי true. קוד בג'אווה סקריפט, אז כאילו אתה אומר לי אתם מכירים map, אני לא... אני עכשיו... אוקיי, אז הנה, עכשיו הבנו מה השימוש של map, כן, בסדר? map נותן לי למפות למערך חדש על סמך המערך הקיים, בצורה הזאת. בעצם אני אומר לו, אני רוצה שתחזיר כל פעם אני מקבל את האייטם, כל פעם אני מקבל את האיבר הבא, נכון? מאחורי הקלעים הוא מפעיל את הפונקציה שהעברתי בלולאה, ראינו את זה, נכון? כן, ואז כל פעם אני אומר לו, תחזיר לתוך המערך החדש שייווצר במקום הזה את אייטם מודולו 2 שווה שווה 0, ואז בעצם זה true או false, נכון? הביטוי הזה. ואז אם זה זוגי הוא יחזיר true, אם זה false, באמת זה עבד, נכון? כן. הנה, רואים שזה עבד, יפה. אז בואו נראה שזה עובד גם למימוש שלנו. אז דבר ראשון, בפרמס צריך לעשות את new r במיקום i שיהיה רגע, שווה. חכה. אתה צריך להבין? אני צריך לקחת את הערך שהוא העביר לי callback, נכון? כן, הוא אני העביר לי צריך פונקציה להחליף לתוך את זה פרם? למיקום הנוכחי ב-new r. יפה מאוד, אז בדיוק. new r כלומר, במיקום i שווה לפרם. הפונקציה פרם מחזירה משהו, נכון? כן, הפונקציה פרם מחזירה איזה ערך, אני צריך לתפוס אותו.
ולהכניס אותו לתוך המערך. אז מה אני עושה? אני עושה new array, במיקום ה-i. לא חייבים, אפשר push, פשוט אוטומטית, שיוסיפו, כל פעם מוסיף לבד, כי הוא נכון, רץ על הכל, נכון? נכון, נכון, נכון. תוסיף את מה שהפונקציה הזאת מחזירה, זה קצת קשה, זה אבל אני בעצם, שמח שאתה מבין את זה. זה קולבק בתוך קולבק מה שהולך, סתם. לא, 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 שום קולבק בתוך קולבק. יש פה פשוט הפעלה של הפונקציה של הקולבק שקיבלתי, הפעלתי אותה, קיבלתי ממנה איזה ערך, הוספתי אותו למערך new ARR. פוש זה לא קולבק? לא, זה לא, הוא מקבל לא, לא, ערך. כן, הוא סתם מקבל פונקציה, ערך. זה פונקציה שמשפיעה על, מוסיפה למערך. כן, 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 הוא יפה. מקבל ערך. סיימתי את הלולה, מה אני בסוף רוצה להחזיר? את המערך שבניתי פה בפנים. יפה, יפה מאוד. ואז באמת אני אוכל לתפוס אותו כרז. ובאמת, הנה בואו נבדוק שזה עובד, כן? תן לנו פה. בעברית. יאללה, מימוש לולאת מפ, סבבה? אוקיי. וכאן זה calling to our map, טוב, יאללה, הוא חכם. בסדר? בואו נראה אם זה עובד טוב, זה אמור לעשות בדיוק true ו-false כמו שהיה. יש? אחד לאחד. בסדר, אתם מגניב. מבינים? זה לולאת מפ מול העיניים. הלאה, אני לא רוצה להתעכב ולממש גם לולאת פילטר, כי הזמן סתם דוחק, אבל מה פילטר עושה? לולאת פילטר, אתם יודעים איך היא עובדת? פילטר פשוט מה שהוא יעשה זה שהוא ייצור מערך הוא צריך, שמורכב לא. רק אני אתן מהרז. לכם רמז ואז תממשו את זה. אני אתן לכם רמז ואז תממשו את זה. פילטר, מה צריך לעשות? זה מערך פילטר שמורכב צריך רק מהרז. ליצור מערך. מה פילטר עושה? פילטר, בעצם כשאתם כותבים, אתם מפעילים פילטר, אתם מחזירים פה תמיד true or false, כן או לא, אתם לא מחזירים ערך אחר. אתם רצים שיחזור אוקיי. true or false, ואז, פה בעצם אני לא עושה new נקודה push, אני בודק. if, אני עושה if במקום זה. אם הפילטר זה זה נתן include. true, מה זה? שוב שוב? פילטר זה include כאילו, בג'אווה. זה לא בדיוק include. לא, פילטר לא, לא, בסופו לא. של דבר, כמו שהוא, פשוטו כמשמעו פילטר, הוא מסנן לך דברים שאתה לא רוצה אותם. פלטר, בדיוק. בוא נעשה את זה ככה, יאללה. אבל אתה אומר נצא שהוא מחזיר להפסקה, ואז, false. רגע, אני אעצור את הזה. אוקיי. הקולבק מחזיר כל פעם true or